בוקר טוב. מה שלומכם? בוקר טוב לכולם, מה שלומכם? שלום שלום. שבת שלום. מה העניינים חברים? שלום איתמר. בוקר טוב אורל, בוקר טוב רועי, יאב, נבו. קפה של הבוקר, מה שלומכם? שלום גיימינג, שלום גבאי, שלום אורל, שלום ברקס. שרתים פרטיים? כן, שרתים פרטיים אחי. מה העניינים? מה שלומכם? אני אעשה רק משחק אחד, אני אתחמם טיפה בסולו, ואז נתחיל את השרתים פרטיים. בוקר טוב שחר, בוקר טוב טל. בוקר טוב חיים, יח בלבלב, שלום... חן? לא, חנן. מה העניינים אחי? בוקר טוב יוטיוב, מה העניינים שלב? מה קורה מייק? בוקר טוב, שבת שלום, מה שלומכם? מה העניינים? איך אתם? איך המרגש? מה העניינים? אורלי? מייק, אני מקשר לך בדיסקורד, תענה, נהיה בשיחה. למה? יש משהו? משהו? כל מי שעדיין לא נמצא במשחק עכשיו, כנסו למשחק, כי במשחק הבא אנחנו נעשה שרת פרטי. אתם מוכנים? איך ישן את המייק? וואלה טיל אחי. השפחתי כמו גופה. היה כיף חיים. למה אין כאן מודים? וואלה לא יודע, אני חייב לעשות מודים חדשים. חייב לעשות סדר במודים. מייק, בוא למימונה שלי בטבריה. וואו, טבריה אחי? אתה מרוקאי? בדרך כלל המרוקאים עושים, לא? אוקיי, כן. יפה. למה לא? תהנה אחי. זהו, נגמר פסח היום. מה אתה אומר על הסקין החדש שיצא? סבבה, אבל לא קניתי אותו. לא יודע, הגעתי למסקנה שאני לא אבזבז יותר ויבקס על המשחק הזה. בסופו של דבר, לא יוצא לי כלום מזה. עד שאם כן יצא איזה סקין ממש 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 יפה ואני ארצה אותו, אז אני אקנה אותו. רק מרוקאים עושים? לא, יש הרבה אנשים שעושים אחי, לא חייב. יש סקרימים בהמשך, יש שרתים אחי, משחק הבא. אם זה יזרום לנו לייב טוב ולא יהיה הרבה סטרים סנייפ וכל מיני שטויות, אז אנחנו נעבור לסטרימים. סקרימים, סליחה. מייקה שלי יצא מחול, יצא לי מחול שרתים בדיסקורד, גם שלך יש מצב אתה מחזיר לי את הרולים? What do you mean? יצאת מהדיסקורד שלי כאילו? מייק, מה אתה חושב על הכרטיס מסך 1050 4 ג'יגה בייט 50 Ti? סבבה. סביר. אם אתה רוצה אותו רק למשחקים אחי, לא צריך יותר מזה, אבל גם לשדר וגם זה, אז לא. עלה למעלה. אומייגאד, איזה טעות עשיתי. תסתכל עליי, הוא יודע שאני פה. הוא רוצה שאני אעשה פיק ואז יצלוף בי, נכון? ירד למטה. מה? איך זה פגע בקנון? בשוק. עם יורניים, בוקר טוב, קצפת.
היידר, מה העניינים אחי? בוקר טוב, מה שלומך? יש לי גם ריפט. אני חייב לקחת את הריפט הזה, במקום מה אני אקח? במקום SMG, לא? יאללה. נעשה דו עם אוסי בשרת פרטי. בוקר טוב ליאל, מה שלומך? הוא משחק... הוא משחק מפות של פארקור, לא? אני חושב שיש פה כדור בפנים, אולי אני אקח אותו. מה הולך? לג'נדרי, מה העניינים אחי? מייק, אחי מזמין אותך למימונה. על איזה גבר. תודה אח יקר. איפה אתה גר בארץ? הנה הכדור. לא רוצה לקחת סיכום ולהיכנס לפייטים, אני אקח כדור ואני אברח מפה. טוב. מה קיבלת? בדיסקורון אחי, תבדוק דקה, יודע למה קיבלתי בנו. אחי, אני לא יכול לבדוק את זה עכשיו בזמן שאני בלב, לעצור את הלייב אחי כדי לבדוק למה קיבלת מה. פשוט שיבוא אחד מהמודים, אני אגיד לו שיוריד לך את הבן, בסדר? מה העניינים, אלירן? בבית שמש רחוב... וואו, עוד שנייה הוא רושם לי מה תעודת זהות שלו. טוב, אני אקח את הכדור שלי. אני שם את המקום הזה להיכנס פה לפייט, יש פה מלא עצים. ואז אני מסתבך. מייק, אבל היום יש לי מלא רולים, זה קרה לי גם עם השרת של קורוביס, אתם יכולים להחזיר... בסדר, מלכס, כבר עליך, בסדר, אמרתי לך בסדר, שיבוא אחד מהמודים, נטפל בעניינים. הכל טוב אחי. תקחו לשרת דיסקוט אחי בקריצה קטנה ואתה מקבל כל הרולים. אין לך מה לדאוג, הכל בסדר. מה איתך אילי? בוקר טוב אחי. אני עם טקטיקל וזה לא טוב. מייק, יש תמיד FPS נמוך ויש לי כרטיס מסך טוב ומחשב טוב, אני לא יודע למה. איזה כרטיס מסך יש לך אחי? יכול להיות שהכרטיס מסך שלך מוגבל אחי, או שהוא סגור, צריך לפתוח לו את הנעילה, או שהג'י ציינינג שלו.
עוד אנשים יש פה? נלחמים למטה, אבל נראה לי יש פה גם אחד. בפנים הוא מתרפא. הוא סוכה. תפסתי את הסנייפר. אוי, איך קיבלתי קיל? הוא הרג את עצמו. איזה גבר. הוא הרג את עצמו עם ה-RPG ואז קיבלתי את הקיל. ראיתי מישהו פה מצד ימין שלי בתחנת דלק, אם אני לא טועה. הנה הוא קופץ שם, בוא נראה אם אפשר לצלוף בו. איי איי איי. No, don't do that. טוב, לא משנה, הוא התחיל לבנות, כבר לא באופן. ננסה עכשיו? לא. היה מישהו שם ממול? הנה, יש פה מישהו לידי. אומייגאד, RPG. מה זה המשחק הזה? מייק, אני פשוט... תודה אלירה, אני אח. איזה באסה. מייק, קיבלתי קוד בחנות, אבל אני עדיין שם את שלך. למה? שים את שלך. הנה, בלקס. אפשר להקליף טיפה את המיקרופון. לפחות הרווחת 3 נקודות. כן, סבבה. יאללה חבר'ה, מוכנים? שרתים פרטיים? מה בא לכם? טילטד, מה? שרת פתוח לכולם. היית הורג אותו. כן, אחי. ידעתי שהיית הורג אותו. פשוט נפלתי למטה. איזה באסה. הבאתי לו פעם של 98. מה אני מגלב? מה זאת אומרת לפתוח את הכרטיס? הכרטיס מסך בדרך כלל הוא נעול, ה-G סיינינג שלו, כאילו אתה מוגבל מבחינת FPS, כאילו יש לו, איך אני אסביר את זה? יש לו מקום מסוים שהוא מגיע אליו, ואז זהו, כאילו, הוא נעול, הוא לא יכול לעבור, למרות שהכרטיס מסך שבנו אותו, הוא יכול לתת במקום 100%, הוא יכול לעשות 120%, אתה מבין? אז את ה-20% האלה אתה צריך לפתוח אותם. לא הבנתי למה נפלת. נפלתי אחי, לא יודע, קפצתי כזה אחורה ולא היה שם בניות ונפלתי. מייק, האינטל HD גרפיקס, כמובן אחי, הוא כרטיס מסך ישן. טוב, בוא נתחיל סולו בטילטד. אני אביא לכם את הקוד בצ'אט, 4652. זה הקוד. מה העניינים דן? בוקר טוב אחי. אז למה לא שמת ריפט? צודק.
לא ידעתי שאני הולך לקבל פול דמג' אחי, לא ידעתי כל כך שאני באייגראונד. אמרתי בסדר, אני אקבל פול דמג' אחי, אבל אני לא אמות. אולי ירד לי 50 HP. לא ידעתי שזה כל כך גבוה אחי. אתה יודע, כשאתה בונה אחי, אתה לא יודע כבר באיזה גובה אתה נמצא. אתה צופה עד הסוף? כן אחי, אבל אם נוחתים בטילטד כולם, במידה ואני אעשה כאילו ספקטט על מישהו שהוא מחוץ לטילטד, אז אני אצא, אני אתחיל שרת חדש. תודה לך דן, תודה גבר. איך אני עושה את זה? זה תלוי איזה קץ מסך אחי, זה בהגדרות של הקץ מסך, זה, אני לא יכול להגיד לך את זה בלייב כי זה שונה מכרטיס לכרטיס. מה עם מיני דור? שלום אחי, אני בא לי כפכף, אתה מוזמן, וואן טאפ. מה המצב אורי? בוקר טוב אחי, שבת שלום. גבר, אתה היוטיובר הכי טוב בעולם, אליאש שמואלי, תודה רבה, אני סטרימר אחי, לא יוטיובר, יוטיובר אלה שמעלים סרטונים, אני לא, כאילו אוקיי, אתה יכול להגיד יוטיוב, אבל יוטיובר, אבל אני יותר משדר אחי, אני לא מלא סרטונים. אני מרגיש שאני נמשך למורה שלי, מה לעשות, דחוף. אחי, מורה בגיל של אמא שלך יכולה גם להיות אמא שלך אחי, מה, אתה נמשך למורה שלך. חסר בנות אחי בכיתה שלך. מה הסיכלים שלי? 27. סתם אחי 17. מייק, מה הבעיה? כל כך הרבה שואלים אותי לגבי מחשבים, פשוט תשנה את הכותרת לייעוץ מחשבים. שואלים אותי, כן אחי. יש לי ידע במחשבים, אבל לא יכול לפתור כל בעיה. למשל סתם מישהו אתמול שלח לי הודעה ב-12 בלילה שהוא יש לו מלא לאגים, כאילו יש לו הרבה בלגן במחשב, אמרתי שתעשה פורמט, והוא לא יודע לעשות פורמט, אז אל תיכנס לזה אחי. אני לא יכול גם להסביר לך דרך הדיסקורד איך לעשות פורמט, כן? בביוס, ואיך לפצל את השני הארדיסקים שיש לך, יש לו SSD ויש לו ארדיסק, ואיך להתקין פה את הווינדוס, ואיפה להתקין את הפורטנייט, ואיך לעשות כל ההגדרות. אפשר להסביר את זה אחי בדיסקורד. אם אתה לא יודע לעשות פורמט, אז אל תיכנס לזה. קפה טוב על הבוקר, כן אחי, מה ספק כוח שיש לך? 1200 אחי, 1200 וואט. הזק ביותר. מייק, what language do you like to talk about? What do you mean bro? Hebrew? English? מייק, בוא לפה, תביא טוש, תביא טוש, גל, בוא אחי, בוא. אני מתחיל, נעשה שרת ראשון, למרות שלא יהיה הרבה אנשים, כי אני לא חושב שכולם נכנסו. מה ספק כוח עושה? בלי ספק כוח, אתה לא יכול להפעיל את המחשב אחי, ספק כוח זה הכל, זה נותן חשמל לכל המחשב, אתה מחבר דרך ספק כוח, אתה מאבד אחי, את הלוח M, את הכרטיסי מסך, הכל, את הארד דיסק, הכל. אין ספק כוח, אין מחשב, המחשב לא ידלק, זה החשמל של המחשב. מייק, מה קורה? בסדר אחי, מה איתך? עושים סקרים עם מייק? בינתיים לא. « 17 אנשים, חברים, תנחתו בטילטד, בוקר טוב. כן, זה אני, אולי מייק, אחי. הם יודעים רק לשחק, וחוץ מזה לא מבינים במחשב. הם יודעים רק לשחק, אחי, ולצפות באנשים ולהגיד להם נגרים. יאללה, טילטד. מה זה ספק כוח? פשוט מספק כוח. מי אוהב את אבא קריר? מייק, יש לי מסך 60 הרץ, אני יכול להריץ מעל 60 FPS? אתה יכול אחי, אבל תלוי גם איזה מחשב יש לך. יאללה, כולם טילטד, 17 שחקנים, כולם טילטד, חברים, בואו לי כפכף. כבר לקחו לי על הפעם, לקחו לי כל הנשקים, אל תירה בי, אח יקר. לא. אתה יודע, אם אני מרים את הסנייפר אני צולב בך, אחי? פחדת, נכון? אתה עדיין יורה עליי? Are you sure about that? הוא ניסה לזרוק עליי אימפולס מלמעלה? או שהוא בא לעשות טסטים סנייפ? חברים, אני אשמח שכל מי שנמצא בלייב שעדיין לא נרשם לערוץ שירשם עכשיו. נו באמת, אחי, איך אני מוריד לו 60 מטווח כזה קצר? אפילו פחות מ-60, אמרתי לו 49. יאללה דניאל, לא לחנוק אחי, קדימה, רוץ.
לא שמרתי אלירן. דקס 1050 Ti Overclocked Edition i5 8400, זה יכול להחזיק סטרים. בוא נתחיל מזה שאם אתה רוצה כבר לשדר אחי, אז מומלץ לשדר על המעבד ולא על הקרץ מסך, כי המעבד עומד יותר בעומס ויותר לך איכות יותר טובה, אבל יש לך מעבד i5 אחי. אבל אני חושב אם אתה הולך להעמיס יותר מדי כדי שיהיה לך איכות בלייב עם איכות טובה יחסית, אני לא חושב שזה יעמוד ויהיה לך מלא דרופים של FPS. אז לכן אתה צריך מעבד יותר טוב אחי. אתה יכול לשדר על הדרך המעבד הזה, אבל אתה לא תשדר באיכות טובה. זה גם קשור לאינטרנט שיש לך. בדרך כלל מה אנשים עושים? אני למשל, אני מוגבל קצת באינטרנט כי יש לי 10 אפלוד. אין לי סיבים אופטיים. אז יש לי מעבד i9 עם 14 ליבות, אני מעמיס על המעבד, כי המעבד שלי עומד בעומס. אוקיי? אני שם הגדרות ממש טובות וממש נכונות, מעמיס עליו, נותן לי איכות טובה, ומשדר על 8,000 ביט רייט. אבל אם היה לי עכשיו סיבים אופטיים אחי של פרטנר עם 100 אפלוד, אז אני עולה בביט רייט ל-15,000 ביט רייט, מוריד טיפה את ההגדרות למעבד, מוריד עומס למעבד, אבל עדיין מקבל איכות טובה כי יש לי אינטרנט טוב. מה נשמע עמית? אני אומר לכם את זה מניסיון חבר'ה, באמת, אני אומר לכם את זה מניסיון, למרות שיש לי i7, אני משחק על i7 ומסטרים על i9. בדרך כלל אנשים אחרים יעשו ההפך, ישחקו על i9 וישדרו על i7. אני עשיתי מלא ניסיונות והגעתי למסקנה שה-i7 הוא יותר טוב לגיימינג וה-i9 יותר טוב לסטרימינג, כי ה-i9 עם 14 ליבות ואפשר להעמיס עליו, בלי הפסקה. מעבד, מייק, מה אתה חושב על המעבד i5 9400, לא ללייבים, אלא רק לאופליין? כן, סבבה אחי, סביר. בדרך כלל מעבדים הם לא כל כך שימושים במשחקים. למשחק אתה צריך קצת מסך טוב אחי בזיכרון. גם מעבד, כן, סתם, אבל עדיין. והכי חשוב, סטלם. איזה סקין, סטלם. כל הכבוד. משחק ראשון סטלם נצח עם 4 קילים בטילטד. הכי חשוב חבר'ה שיהיה לכם SSD במחשב ושהפורטנייט והווינדוס שיהיו מותקנים על SSD, זה מאוד חשוב. קודם כל אתם מפעילים את המחשב יותר מהר והמשחק ירוץ לכם בזמן טעינה ובזמן משחק המשחק ירוץ לכם יותר מהר על SSD. יש מלא אנשים שלא יודעים מה זה SSD. אני פותח שרת חדש. חמש שתיים חמש אפס, זה הקוד, טילטד אונלי. אני אשמח שכולכם תיכנסו חבר'ה, בואו נהנה, בואו נשחק. מחר עבודה, מחר לבית ספר, חוזרים לשגרה, בואו נהנה. מה זה זיכרון טוב? 16 מגה בייט, ג'יגה בייט אחי, או 32. 32 אתה לא צריך, זה מיותר, 16 זה מספיק אחי, אפילו גם 12 זה טוב. 32 זה סתם בזבוז של כסף. בוקר טוב רוי. בוקר טוב וולץ. מייק, מתי תעשה סקרימים? וואלה אחי, אנשים לא עומדים בחוקים, מה אני אגיד לך? אני חייב למחוק את הרול אחי בדיסקורד ולפתוח רול חדש ולהוסיף אנשים חדשים לסקרימים. כבר מלא אנשים שיש להם את הרולים ונכנסים עושים טרולים אחי, באמת. כאילו, אסור להרוג, אסור זה, ונכנסים חופשי, הורגים, לא אכפת להם. זה מעצבן אותי אחי, זה מדליק אותי שאני פותח שרתים בשרתים שלי, בחוקים שלי, ואנשים לא מכבדים את החוקים שלי, אז זה פחות כאבי ראש אחי, פחות עצבים, ולייב יותר מעניין. אגב, אני אכנס עכשיו לדיסקורד לחדר של הגברים, למי שאין לו את הרול הזה ורוצה שיקבל את הרול של הגברים, אני אכנס איתכם לשיחה עכשיו ואתם תשמעו אותי בדיסקורד לפני הלייב, לא בדיליי. אם אין לכם את הרול הזה, תשלחו תמונה שאתם תומכים בי בחנות ואז תקבלו את הרול הזה, סבבה? כרגע אני אכנס לחדר של הגברים ואתם מוזמנים לבוא להיות איתי בחדר. אני בפנים. מייק, אפשר דו? אפשר משחק בדו. נעשה דו רנדומלי, אני אצא עם צופים, סבבה? אני רוכב על חד... מה? אלירן, מה שיתית על הבוקר אחי? חלב?
הילדים שמייק שונא זה גרגורי, נכון? והילד שמעבד שיגע אותך, נכון? מייק, למה יש לך מחשב מטורף ומסך מטורף ואתה מריץ רק על 140 FPS? הסברתי את זה מלא פעמים, אחי, הרבה אנשים שאלו אותי אותה שאלה. בוא אני אסביר לך, אחי. המשחק הוא משחק, כל משחק שקיים זה 60 FPS. כל עוד אתה עובר 60 FPS אתה לא צריך יותר מזה. כל עוד אתה יורד מתחת ל-60 FPS אז אתה במצב לא טוב. סבבה? כל עוד אתה מריץ למשחק 60 FPS פלוס זה מעולה, אתה לא צריך יותר מזה. המשחקים היום שעושים אותם הם עושים אותם שיהיו 60 FPS. יש לי מסך 144. סבבה? אז אני מגביל את המשחק על 144 FPS כי אני לא רוצה שיהיה לי יותר FPS. במילא שזה לא עוזר. אם אני מגיע ל-200 FPS אז אני לא אשחק יותר טוב במשחק. המשחק לא ירוץ יותר טוב, נכון? אם אני נותן למעבד שלי שיתאמץ ויריץ את המשחק על 300 FPS אני רק מעמיס על המעבד. ואני לא רוצה להעמיס על המעבד שלי, אחי. מספיק לי 144? אם אני מריץ על 144 אבל 240 אחי זה אותו דבר, אין הבדל. כל עוד אני עובר את ה-60 FPS אני לא צריך יותר מזה, אחי. ואני בקרוב הולך לעשות SLI, זאת אומרת שאני מחבר שני כרטיסי מסך למחשב אחד, SLI, כאילו עושה ברידג' בין השני כרטיסי מסך שזה 1080 Ti של 11 ג'יגה, FTW3, שזה מיותר, למה המשחקים של היום הם לא תומכים בכלל ב-SLI, אבל יש לי כרטיסי מסך, אז אני עושה את SLI. לא מעניין אותי, לא אכפת לי, למרות שזה מיותר, כן? אבל עכשיו גם הכרטיס מסך נמצא אצלי במחשב של הסטרימים והוא לא עובד בכלל. סתם, יושב שם. הלכתי שאני תומך בך אפשר רול? כן אחי, נביא לך את הרול. רק רגע. בסופורטר, כן? שלחת את זה בחדר של הסופורט. השם שלך זה עמית. עמית. קיבלת רול של גברים, אתה מוזמן להיכנס אחי. ויש לנו את טייגר איקס. וואו, שנייה אני אחד בטילטר, רגע. טייגר איקס, גם אני אביא לך אחי. גברים, סופורטר. מי עוד שלח? בוקר טוב ראשן. אתה היוטיובר הכי אהוב עליי, תודה לך גיימינג, אחי יקר. מה נשמע מור? בוקר טוב אחי. זה מאוד אני מקווה שהבנתם את זה אחי, חבר'ה. כל עוד אתם עוברים את ה-60 FPS במשחק, אתם לא צריכים יותר FPS, תאמינו לי. אני גם לא צריך יותר מ-144. אני לא אבנה יותר טוב אם יש לי 200 FPS. יש פה בן אדם ואני הולך למות. אני לא יודע מה לעשות. נחתתי פשוט מאוחר. יש אנשים למעלה, אנשים למטה, ואנשים בכל פינה. וכמובן המשחק הזה לא רוצה להביא לי נשק. ואני הולך למות. לא, לא אח יקר, לא, זה לא לי מייק. אני בשוק שאני שורד את זה. מייק, תעיף את המיקרופון מהמצלמה. רגע אחי. מייק, תחתוך קצת מימין, פשוט. לא, אני אג'יס את המיקרופון. לא. יכול להביא אנשים עולים אחי, שאלה ששולחים. כן. עכשיו הוא יהרוג אותי, תראה.
אני בשוק. בן אדם, כמה? כמה? הבן אדם פשוט מלא אילים, אחי. טוב. אני לא אקח סיכום להיכנס לפייט הזה. עוד שאני מת, ועוד אנשים עכשיו פורצים. לא! הוא קפץ, לא ידעתי שהוא הולך לקפוץ. טוב, הייתי שתי... הוא היה גם 11 HP, אומייגאד. מייק, תגיד... רגע. נטוורק, אתה יכול להוריד לדברקס בן אחי? מהדיסקורד? כן. תודה. מייק, מה ההגדרות של הג'י-פורס? מה זאת אומרת? עכשיו אתם לא רואים את המיקרופון במצלמה, נכון? אתם שומעים אותי חלש טיפה. עכשיו טוב? של איזה חברה? המחשב שלך? אין חברה, אחי. זה חלקים שאני הבאתי ואני בניתי את המחשב. יש חלקים של אסוס, יש חלקים של קורסר, יש חלקים של EVGA, אבל לרוב זה קורסר. הוא לא בבן. לא בבן? יכול להיות נתנו לו קיק. האם סאטלה ינצח משחק שני להיום? הוא יהיה שורף בטילטד? הוא יצא משחק קודם עם 4 קילים, עכשיו הוא 6 קילים. 7 קילים. איפה אנשים משיגים את כל הלוט הזה? אני בשוק. כמה הוא עולה בסך הכל? כל העמדה שלי פה כרגע היא עומדת על הסכום של 40,000 שקל. ובעוד שבועיים אני מתחיל סטאפ חדש, כאילו אותו סטאפ שיש לי, אבל מחליף קצת חלקים, ואני בונה את המחשבים שלי בתוך שולחן, ועושה מערכת קירור של מים, עם צינורות, משאבות, מיכלים, ואני מצלם סרטון ומעלה לערוץ. זה ממש הולך להיות בקרוב, שבועיים ככה בערך, אני מחכה לחלקים שלי שיגיעו מסין, ואז אני אתחיל את כל הפרויקט. יש תוכנה כזאת שאתה יכול לשים מקס... אני לא משתמש בתוכנות, אחי. זה לא בטילטד? וואו, איזה הדשוט, אחי. מה הלוז עם סאטלה? אחי, מה אכלת על הבוקר? איזה פיסטול. זה שרתים פרטיים? כן, מרינה. חבר'ה, כל מי שלא נמצא בטילטד, אני מבקש שעכשיו יבוא לטילטד, בבקשה. יש לכם עוד 2 דקות לסיים את המשחק הזה בטילטד. הוא צלף פה. הורדתי. אומייגאד, עוד סליפה, מאיפה זה מגיע? טוב, הורידו לך ברקס. מייק, תדליק מזגן חם פה. תדליק, אחי. תדליק מזגן, תדליק. חם פה, מה זה? והנה פעם של 44 מסוס אורי. והוא בורח ממנו, ויוצא מחוץ לטילטד. אם אתה יוצא מחוץ לטילטד אתה... אומייגאד. איזה צליפות. צליפה מאיתי, מהאנטינג רייפל, ויש מישהו, והוא פשוט מוותר לצלוף באנשים. עוד מישהו שם למטה. אני לא חושב שאיתי ישרוד את זה. חבר'ה, בבקשה, לא לצאת מטילטד. זה ששמת לאנצ'פד יצא מטילטד? לא יודע מה להגיד לך, אחי. נראה לי איתי שחקן אקסבוקס, אם אני לא טועה.
מייק, תגיד להם להחזיר את הרולים בבקשה. מה יהיה איתך היום ברקס, אחי? אתה חלמת עליי בלילה? איזה רולים היה לך ברקס? תכתוב את זה בג'נרל. ראיתי אותך בלייב של אוסי 45. נכון, מקודם הייתי לפני שהתחלתי את הלייב. שלום לך ליאם, בוקר טוב אחי, שבת שלום, חג שמח. בוקר טוב אקס. אתה לא קונה בסוף את ה-RTX? לא אחי. יש לי שני כרטיסי מסך 1080 Ti FTW3 אחי, של חברת EVGA. כל כרטיס מסך כזה עולה 4,000 שקל. למה אני צריך להחליף ל-RTX אחי? ולפי דעתי ש-1080 יותר טובים. איך אני איתך? יש לי שתיים כאלה, לא חבל על ה-8,000 שקל? בוקר טוב קריס. אני מת מהעבוד שלך, כל יום אני בודק אם עשית סרטון. תודה לך גיימינג אחרי כך, בן כמה אתה? היי גיימינג? למה זה הוריד לי סאב? אין לי מושג אחי. חברים, אנחנו נשמח שתתנו בלייק ותתנו בסאב. ברוכים הבאים לכל האנשים החדשים שהצטרפו אלינו ללייב. אני לא אדרוש מכם כל הלייב ואחפור לכם באוזן, תעשו לייק, תעשו סאב. פשוט יודעים מה צריך לעשות, תעשו את זה. וזהו. אני ישבת ונתתי לייק, תודה לך ליאם גיימינג, ברוך הבא אחי. נראה לי בן 3, כן יש לו מלא טעויות חכתיב, אני בן 10, יאללה איזה גבר. אבל אתם פשוט יוצאים מטילטד וזה לא... אני לא רוצה להמשיך את השרת הזה, אני מצטער. אני אמרתי, אנחנו נוחתים בטילטד ואנחנו מסיימים את המשחק הזה בטילטד. באמת, אם אתם כולכם עכשיו נוחתים בטילטד ולא חונקים, 5 דקות זה מספיק זמן לסיים את טילטד. אז בבקשה לא לנחות מחוץ לטילטד. הרי אתם לוקחים את הקוד שלי מהלייב, מהצ'אט, ואתם שומעים מה אני אומר. אני אומר טילטד זה טילטד. יאללה, קוד חדש. אני אעשה דו הפעם, בסדר, דו פיל. אני אעשה דו פיל הרנדומלי, אני אצא עם מישהו מכם. מישהו מכם. בוקר טוב, נועם. ארנה מייק? לא, לא ארנה אחי. תתן לייק וסאב, תודה לך עודד, ברוך הבא אחי. הקוד זה 2846, 2846, טילטד אונלי. תעשה סולו ארנה. סולו אחי, אם אני אמות, אני לא יכול לצפות בכם. המשחק יוציא אותי בעוד דקה, אחרי דקה כאילו. אז אני לא יכול לצפות בכם. היי מייק, שלום שלום אחי, מה נשמע? תודה על הלייק, חיים. חבר'ה, שימה לי קריאטיב גם. תגיד רגע, למה השקעת כל כך במחשב? כי אני בן אדם, התחביב שלי זה גיימינג, זה מחשבים אחי, ואני פשוט בן אדם חולה נפש. תיתן לי עכשיו $1,000,000 אחי, אני אבנה לך פה חדר של גיימינג מטורפת שיכולה לעלות אחי $100,000. אני פשוט בן אדם שוגע שאני אוהב לבזבז הרבה כסף על מחשבים, זה התחביב שלי בחיים. יש אנשים שמעדיפים לשים את הכסף שלהם על משהו אחר בחיים. בסדר? כל אחד והתחביב שלו. במקום שאני אלך להשקיע ברכב, ולא יודע, בבית, באוטו, בטרקטורון, לא יודע מה, כל דבר שאתם אוהבים, אני אוהב מחשבים, זה התחביב שלי. אז למה לא? חיים פעם אחת. בוא נהנה. מייק, תענה לי בדיסקו בבקשה אחרי הלייב, אין בעיה דן. חברים, קדימה, שימו את הקוד. זה טילטד אונלי בבקשה, תנחתו בטילטד. יופי של תחביב. אני, מאז שהייתי ילד, התחביב שלי זה גיימינג, אני לא משנה עד איזה גיל אני אגיע, אני אמשיך במשחקים, בגיימינג, גם הילדים שלי ימשיכו. אני מתחיל. אוהב את הגישה מייק, תודה נועם. שמח שהקמת עם מצב רוח טוב. אני תמיד במצב רוח טוב אחי, עד שקורה משהו בלייב וזה מעצבן אותי. באמת. הייני אולטרן. הקטע שגם כשלא חסר לך בית, אוטו, והכל זה אתה מצליח לשלב את זה. פעם זה היה חסר אחי, פעם שהייתי צעיר כן זה היה חסר, ולא היה לי את האפשרות לקנות. אבל אני בן אדם בן 30 אחי, ואם אין לי את האפשרות לקנות מחשב חדש ואני בגיל 30, אז אחי...
לא יודע איך להסביר לך, כאילו, אתה מגיע לגיל 30 אחי, אתה צריך להיות בן אדם עם מקצוע, עם עבודה מסודרת, עם משכורת מסודרת, ותקנה כל מה שאתה רוצה. פעם לא היה לי, הייתי הולך, עובד, חוסך, קונה. וזה מה שאני עושה עכשיו. מאז שקניתי את המחשב הזה, חסכתי כסף, כי ידעתי בעוד שנה אני הולך לשדרג. כי אני בן אדם אוהב כל שנה לשדרג, חסכתי כסף. עכשיו, הגיע הזמן שאני אשדרג את המחשבים שלי, הולך להיכנס לפרויקט חדש. מאמין? אני רק מאמין אחי, מי? כן, ראיתי יורני, אחלה סרט. איפה מתפרסמים הקודים? בצ'אט אחי. אתה מסכים למשחק הבא? לא אחי. מייק, החזירו לי את הרולים. יאללה אחי. לא תפסיק לחפור לי, נכון? אתה כאן בבית פרטי או בניין? בניין אחי, קומה 4. כל פעם אני שוכח לנחות ואני פשוט מדבר ונוחת מאוחר ואז אין לי נשק ואני מעצים לי בבקשה. ראיתם? אין לי נשק אחי, אין, אבל אתה רואה שאין לי נשק, לא? הנה, מגיע לך ג'וני, מגיע באמת אחי. בוא אליי למימונה בבית שמש חפלה רעה. תהנה אחי. אתה מאמין? אני מאמין אחי. הנה נטוורק מסיים עוד מהאפס הזה. נשבר, קייסתי לו מסכן. למה אתה מסיים אבל? תן לטימט שלי שיציל אותי. EMP סאסי. בוקר טוב אחי. אתה לא מדבר. הלו. מה עם אחי? בא להרים אותך. אחי, כן, אבל אם אתה לא תספיק להרים אותי, אני לא יודע. עדיף שתזרוק את הכרטיס, כי אחרת אני לא יכול לצפות באנשים. אתה לא יכול לצפות. נסה להרים אותי. אתה לא מתאמר. טוב, תווילה. היי. אומייגאד. אח. זהו, עכשיו אני לא יכול לצפות. אני לא יכול לצפות עכשיו, זה הכל במסך תקוע, כי הרמת לי את הכרטיס. איזה באסה. טוב, לא משנה, נצא חבר'ה, נתחיל חדש. אני גם נחתתי מאוחר, אני צריך להתרכז יותר. מתכנן להחליף ממש את המחשב, או פשוט... לא אחי, יש לי את המחשב של ה-i9 וקצב מסך 1080, אני פשוט מעביר את ה-1080, אני עושה SLI, קונה לעצמי ספק חדש, כי אני צריך לחבר כל המערכת של הקירור מים, אני צריך מן הסתם ספק יותר חזק. אני מחליף לוח M1, כי הלוח M שיש לי במחשב של הגיימינג הוא לא תומך SLI. ומה עוד אני מחליף? אני מוסיף זיכרון אחד, וקונה לי כרטיס מסך ממש פשוט לסטרימינג, ואני עושה SLI, וקונה כל המערכת של הקירור מים. ואני עושה לשני המחשבים, כאילו שני כרטיסי מסך, אני מביא להם שתי פלטות, שתי בלוקים כאלה של קירור, ואני עושה לשני מעבדים. שני מעבדים, שני כרטיסי מסך. מה הולך פלג גיימס? בוקר טוב יח יקר, אתה לא אח, אתה משפחה פלג. 8546. יאללה, הקוד זה 8546, 8546, טילטד אונלי. מה העניינים? תווילה, בוקר טוב אח יקר. מייק, איזה מגמה לקחת בתיכון? אני לא לקחתי מגמה בתיכון אחי, אני פרשתי מהבית ספר בכיתה י' לא, י'. פרשתי מהבית ספר, עשיתי הרבה בעיות, הייתי כל היום אחי יושב באשכול פייס למעלה. בחורות עניינים, זה אשתי שלא תשמע. אז הייתי ילד מופרע, וכל יום לא הייתי נכנס לכיתה, ואז אתה יודע, יש את הרמקול הזה בבית ספר, מייק נא לגשת לכיתה, ואז הייתי הולך למנהל, אומר לי, מה אתה עושה בחוץ? אני אומר לי, מצאתי נחש, פעם מצאתי ג'וק, פעם מצאתי עכבר, מבריז מהבית ספר. הייתי מבריז מהבית ספר בשעה 10-11 בבוקר, הולך ברגל מהבית ספר עד לבית. יאללה חברים, שימו את הקוד. כל יום נכנס לכיתה, אני אומר לה, מצאתי נחש, מצאתי זה. פעם אחת ישבתי במזכירות, חיכיתי לשיחה עם המנהל, אז לקחתי, יש את הזה, אני לא יודע איך קוראים לזה. יש את הדבר הזה שתופסים את הניירות מלמעלה, ברזל כזה, שהוא עקום, לקחתי והכנסתי את זה לתוך חשמל. לתוך השקע שם, עשיתי להם קצב בבית ספר. כדי לא להיכנס לשיחה אצל המנהל, ואז כולם הלכו, והיה שם בלגן, ואז לא עשינו בכלל בסוף שיחה. רצה להעיף אותי מהבית ספר ל3 ימים. מה הקוד? זה שנייה, בוא נראה מה הקוד, שכחתי. 8546. 8546, do tilted.
אתה מצטער על זה? כן אחי, הצטערתי על זה והלכתי, השלמתי בגרויות ועשיתי הרבה קורסים בחיים והשלמתי בסוף, אבל השלמתי בגיל מאוחר לקראת גיל... וואו, אני לא זוכר. 22, 23, הלכתי, השלמתי בגרויות אחי. מה הנה מיסטר? מאז שפרשתי מהבית ספר הלכתי לעבוד, במה עבדתי אחי? או בשטיפת מכוניות, או בשטיפת כלים, או במסעדה. הייתי מלצר. אין אחי. זה מה שאתה יכול לעבוד. אלא אם אבא שלך יש לו איזה עסק ואתה הולך אין לי אמא, אין לי אבא, אז הייתי חי לבד והייתי חייב ללמוד וללכת להתפרנס, לעשות כסף, כי אחרת אין מישהו שיפרנס אותי והייתי צריך לפרנס את עצמי. אז התחלתי לעבוד מגיל קטן ואז שילבתי לימודים ועבודה ועד שהסתדרתי בעבודה מסודרת הכל בסדר, התקדמתי טוב בחיים. מה הקוד? התחלנו אחי, אמרתי מהקוד, מלפני שנייה אמרתי מה הקוד. התחלתי בתהליך של הצבא ואז עזבתי אחי, כן, לא המשכתי. אח שלי כן המשיך, היה בגולני. אני פרשתי, הלכתי, עבדתי ואז טסתי לחו"ל לארצות הברית, הייתי שם גם 3-4 שנים. טינדור, טינדור, מה קורה? אולי מייק. בוקר טוב אח, נהנה. וואלה בסדר. יופי. תסתכל בלייב אפילו, באמת מה. הייתי חייב אחי. הייתי חייב וולץ אחי, משכורת שהייתי מקבל שם מהצבא זה היה, אם אני לא טועה, 400 שקל ואז רצו לעשות משהו בגלל שאני... איפה הולכים אולי? יתום צה"ל ואז רצו לשפר לי את ה... אבל עדיין לא העדפתי ללכת לעבוד ולעשות לי את הכסף. וקיבלתי פטור פשוט. לא, אנחנו טילטד אחי, טילטד אונלי. הייתי מתכנן, כן, הייתי עובד במשרד החינוך ועזבתי, עכשיו כרגע אני עצמאי. במה אני עובד עכשיו? אני עצמאי, אני מתקין מצלמות, תקשורת, אזעקות, גילוי אש, רמקולים, אינטרקום, קודים לבניינים, כל מה שקשור לבטח נמוך. באיזה בית ספר? כן, הייתי בשתי בתי ספר אחי, הייתי בבית ספר בבת ים והייתי בבית ספר של צבא, כאילו ליד ראשון. מדנוק? אותי לידי. בצריפין הייתי. עכשיו נפגרתי, בצריפין כן, זה בסיס, זה צבא. להיכנס לסם זה סיוט. לא! למה? אבל למה סטרים סנייפ אחי? למה? מה עשית במשרד החינוך? הייתי עובד במשרד החינוך אחי. הייתי מתכנת שם, כל המערכות שיש לכם בבית ספר. סמארט סקול, כל התוכנות האלה, אני הייתי עושה אותם. אולי תציל אותי אחי, מה אתה אומר? תראה, מישהו אחר במשרד... לא, זהו, בלק אוף גיים, מה זה, סקן אחר עכשיו? חבר'ה, באמת, אם אתם הייתם בתור סטרימרים, אתם לא מבינים עד כמה שזה לא כיף לעשות שרתים פרטיים בתור סטרימרים. לשחק בשרת פרטי, כן, נגד אנשים שאתה לא בלייב, זה סבבה לגמרי, אבל לשדר ולשחק, זה ממש לא כיף. כי כל משחק שאתם תחרטו, אתם פשוט תמותו. אולי תהרגו 1, 2, 3, אחר, זהו. לא קרה כלום בטילטד, יש כזה את ה... איך זה הגיוני, נו? מה קרה? הרג אותך? יש את הדבר הזה בטילטד, החדש הזה. זה מה שקרה. וואו, המיקרופון שלך, אחי. אל תעשה יותר טילטד, אנחנו 60 איש, אבל כולם נוחתים בטילטד, זה כיף. בוא נראה את פלוקס בויז עם קיל אחד. מייק, יש מצב לבוא איתך דו אחד מתישהו? אני עושה באופן רנדומלי, אחי. מי שיצא איתי, יצא.
מאמה מיה, תודה על הסאב. ברוך הבא לערוץ. תעשה ספינים? אני רוצה להגיד כמו לכם. אני בינתיים לא אעשה ספינים כפר עליך. 160 צופים חברים, אני אשמח שתיתנו לייק וסאב ופעמון לערוץ, זה יעזור מאוד. אני לא רוצה להתחנן אליכם, אני לא את הגישה הזאת שכל היום אני חופר לצופים שלי, תעשו לייק, תעשו. אבל עכשיו היוטיוברים דרוש מכם פעם אחת בלייק. וזה לא עולה כסף, אבל זה ממש עוזר. הלייב הזה תעשה מתישהו? מה אני אעשה אחי? יצא שדרוג לסקין בטיר 23 בעדכון, איך משיגים את השדרוג? נראה לי משימות אחי? אני לא יודע. אני לא בעניינים של הסקינים וכל המשימות אחי. לא עשיתי אותם. היי מייק, חדש פה, ברוך הבא שחר. רק שמח אחי, שבת שלום. מייק, מה שיא קילים שלך בדו? 17, זה היה בדו. אני זוכר שבסללף היית עושה כל סוף שבוע משחקי צופים, אתה עדיין עושה כניסת קהל לצפות בפורמה. לא אחי, אנחנו עושים כרגע שרתים פרטיים, זה עם צופים, אני עושה את זה כל יום. בוקר טוב כספי, חבר'ה תרשו לי שנייה להיכנס לשירותים, אני חייב פיפי, אני איתכם בטלפון. אני בא. אוקיי. חזרתי. טוב, I'm back. הנה טייגר. ממוסחר? מה ממוסחר? זנזני? מה הנה, מספד ארץ? בוקר טוב אחי. חבר'ה, אני חייב היום להוסיף מודים חדשים. אז מי שהכי הרבה פעיל, סליחה, ונמצא הרבה זמן בלייבים ויש לו הרבה שעות, אני הולך להוסיף מוד. נעשה את זה תכף, בסדר? אני לפחות הולך להוסיף איזה 4-5 מודים חדשים. אז אני תכף אכנס לתוכנה, אבל נראה כמה אנשים יש להם פה ושעות בלייבים, ולפי זה אני אתן את המוד. אני עוד משהו, אני לא יודע אם אתם זוכרים, פעם אחת אמרתי באחד מהלייבים שבקרוב שאני אעשה את הסטאפ החדש שלי ואני הולך לפה להוסיף עוד מחשב אחד ואני כל שבועיים או פעם בחודש אני רוצה, לא יודע עד כמה אתם זורמים ואם אתם מוכנים לעשות את זה, אני חושב כי אתם יש לכם אוטוטו חופש הגדול וקיץ וזה, אז אני רוצה להתחיל לעשות סרטונים של צופים שמגיעים אליי הביתה ועושים שידורים ביחד. כאילו אני עכשיו בונה פה חדר של סטרימינג ויש לי פה 2 מחשבים ואני בונה עוד מחשב אחרי שאני אסיים כל הפרויקט הזה, ופעם בחודש אני כאילו יש זוכה אחד שיהיה מוזמן אליי הביתה ליום כיף, שידור פה אצלי בלייב עם הצופה עצמו, סרטון, ולוג. אבל השאלה כמה אנשים יהיו זורמים עם זה, ואיך שאתם יודעים כל הקהילה שלנו זה ילדים קטנים, אבל אני לא יודע אם ההורים שלהם יסכימו בזה.
עם ארוחת צהריים כמובן, בטח, ארוחת צהריים בוץ, מן הסתם אחי. אני פשוט, אני אעשה איזה תוכנה כלשהי, או שפוסט מסוים, ואז אנשים שכן יכולים לבוא, ואין להם שום בעיה מבחינת ההורים ומבחינתם, ואז יהיה זוכה אחד כל חודש, ואז יבוא ליום פינוקים, לייבים ביחד, כל מה שאתם רוצים. שלא תחשבו שאני בקטע של פדופיל, לא חבר'ה, אני נשוי, אשתי גם תהיה בבית, אנחנו נעשה פשוט סרטון, זה פינוק לצופים שלי. אל תבין אותי לא נכון חבר'ה, תזהרו ממני, מייק, אני גם ממש בצפון, אבל אם אני אזכה בטח שאני אבוא. רכבת אחי. רכבת על חשבון הולי מייק, מה הבעיה? אוקיי, סגר. או שתעשה את זה 16 פלוס. לא, אין לי בעיה אחי, לא רוצה להגביל. לא רוצה להגביל את הגילאים. אף אחד לא חושב על זה. כן אחי, אני בקרוב גם רוצה להביא מצלמה. לא כיף. ארוחת צהריים, לייבים ביחד. איפה הביתה? רגע, מה אמרת מייק, מה הצעת? תחזור עליי ותשמע את זה. כל המימונה בנהריה. הייתי גר בנהריה. מכנות לא נראה לי שזה יעבוד לא כל כך. אם תתחיל עם זה אחי, תאמין לי, זה יזרום, זה יזרום. סרטון ראשון, סרטון שני, אנשים התחילו לבוא ויראו שזה סבבה, שזה כיף. תאמין שזה יזרום. אני אמרתי פעם בחודש אחי, לא כל יום. תראו שאתה אנס, בגלל זה אני עדיין שוקל את זה אחי. למרות שזה הולך להיות בלייב, הכל מצולם, ולוג, אשתי בבית. אנס בשום חרטה זה אחלה דבר. כן, אף אחד לא עשה את זה, אני מנסה לחשוב על משהו שהוא מיוחד ולא קיים. שאף אחד לא עשה את זה. נמאס כבר מסרטונים של פורטנייט והסברים וכל אחד נכנס ומסביר על פורטנייט. אתה נכנס למשחק, אתה כבר יודע מה קורה במשחק. אני לא מעלה סרטונים רק בגלל השטויות האלה. אני חושב אני אשקיע ואני אערוך סרטון של פורטנייט, לא, עדיף לערוך סרטון של... שהוא משהו שהוא כיפי כזה. בוקר טוב, שלים על פלו, פללו. אתם שמים, בטח רועי כהן. אתה סופר בלתי שחבר עליך. חבר'ה, זה מחוץ לטילטד, אבל אני אזרום איתכם. איזה באסה שלא היה לו בניות. כל הכבוד לרועי עם 3 קילים. מייק, אם זה בן אדם מסוכן שיבוא לך, תאמין לי, אני מסוכן אחי. לא חושב שאנשים יותר מסוכנים ממני. אתה רואה אותי פה עם משקפיים יושב, הכל מדבר איתכם כי זה התחביב שלי, אבל אני בן אדם אחר. מכיר את למון? כן, מכיר את למון. ראיתי אשתך? אשתי ישנה אחי. אתה רוצה לראות? יש לנו תמונות ביחד באינסטגרם, אתה מוזמן לעקוב אחריי באינסטגרם. השם שלי של האינסטגרם רשום מולך בלייב. דימה, בוקר טוב אחי יקר, אם אני בא אליך אתה בא אליי? אם אתה בא אליי למה אני צריך לבוא אליך? אתה במילא באת אליי. רציתי להיות סטרימר בקלאן, היית רוצה? לא אחי, אני לא רוצה להיות בסטרימר לאף קלאן. מעדיף להיות ככה עצמאי. ניגע בך נקפוץ עליו. יאללה חבר'ה, קוד חדש. יאללה, קוד חדש. אני אחלק מודים תכף חבר'ה, אני גם משנה את הכותרת שאני רוצה לחלק מודים. נעשה את זה מסודר. ניתן מודים לאנשים שבאמת מגיע אליהם, לא לסתם אנשים. חבר'ה, הקוד זה 9632, 9632, 9632, דופיל טילטד. רק תעשה סקוואדים. סקוואדים זה חניקות אחי. מה נמרון? בוקר טוב אחי. 9632 זה הקוד חבר'ה. כנראה שאני לא יכול לקבל מוד כי זה משתמש שפתחתי לפני חודשיים. היה לי משתמש אחר שהייתי בו בתקופת הפאבג'י.
אתה לא צריך להסכים את זה, אני במילא קורא את הצ'אט ספלארץ, אחי, כל טוב. אני מת עליך, תודה לך גיימינג. אשר עוקבים באינסטגרם, יאללה חבר'ה, מי שרוצה לעקוב אחריי באינסטגרם אתם מוזמנים. אני לא רוצה להגיד שאני לא פעיל, אני 70% פעיל באינסטגרם. אני פשוט לא מעלה הרבה תמונות, עכשיו בגלל הסטאפ החדש שלי אני כן הולך לעשות הרבה תמונות ואני רוצה שתהיו מעודכנים. אז אני אשאר אתכם, נבו, תומר, יובל, איתי, יובל, אילי, גלי, יניר, פורטנייט, גיבאווייז. אני השארתי את כולכם עכשיו, ברוכים הבאים. היי מייק, שלום יובל. כשאתם מוכנים, תגידו לי כן בצ'אט ואני אתחיל את השרת. הילה? הילה? מה יש לה? הכל בסדר. טוב, יאללה בואו נתחיל. פה, אתה זוכר אותי מייק? שלום בלק אוף גיימינג. מקודם הלכת אותי וסיימת אותי, אני זוכר אותך, כפר עליך. שמצאת הבאה היום לנהריה? לא אחי, אתמול, לא אתמול. מתי הייתי בנהריה? שבוע שעבר. איתי גם השארתי אותך עכשיו, ושי ביטון, ובי.ג'י ג'וני משהו כזה, ולירון. בוקר טוב, שני מזרחי. עדן, אני רק ב3 לייבים, לא מגיע לימוד. בעתיד, אולי. על המייק בלייב, כולם לייק ובסאב. בוקר טוב יוסי גיימינג, מייק מת עליך את היוטיוב לבוא בלייב. תודה לך נאורי יוחנן. היה לך בטילטד. בוקר טוב אוריקו, 2010. אוריקו, יש לך מיקרופון, אתה מדבר? הלו? ליקו לא מתפקד, או שהוא לא רוצה לדבר, הוא מתבייש. תרגיש חופשי, אוריקו. עשיתי פיל ואני לבד. תנו בלייק, תנו בסאב, מת עליך חיים, תודה רבה. על המייק, לייב, נכון, הכל נותנת בלייק ובסאב. אחי, אני לא מאמין שיש לו פ-90 פשוט, כמה כדורים, אחי. כן, כן, תמשיך ישר, אתה מת מהטראפ. הוא מת מהטראפ. הוא ימות מהטראפ, לא? מה החיים שלי? תראה את העבודה עוד שלך. מה תכין לי לאכול? מה תכין לי לאכול? ארוחת בוקר או ארוחת צהריים? שבת פתוח בבת ים? לא חושב, אחי. לא יודע. מה שבא לך, אני יכול לעקוב. לא יודע, לא, ישים אותה מעקב. כן. מה שתיים? כן, כאילו, 1.5. לא יודע. לא יודע, משהו עליו. אפשר לפני את הלייב? לא, לפני שעה ו10 דקות. למה? מה, בא לך עכשיו מסעדה? אתמול גם סגרנו. רגע. אוקיי. שאלתי על הצעה 2. הלו?
כן, אוריקו. היי, בוקר טוב. מה נשמע? בסדר. הכל טוב, מה איתך? איך בחופש? כיף. איך חוזרים לבית ספר? מה? מחר חוזרים לבית ספר? כן. לא לבית ספר או שלא? דני, איזה ש... הצלחתי. אתה אוהב בית ספר או כן, שלא? כן. לא משנה. מה עם עוד 279 שקל בלי טיפ? שודדת... גל, עד אתמול. כן, אח יקר. חבר שלי, אני מדבר איתו בטלפון. למה לא בלייב? זה דניאל וייטי, אתה מכיר אותו? כן. זה קשי. מה תגיד, אני רואה שאתה ממש משקיע בערוץ ואני חושב שבעתיד יהיה לך 200,000 סאבים יאח. בעזרת השם, הכל בזכותכם. בסוויסה. סאבים זה אתם, מצליחה זה אתם, זה לא אני. אני נותן מה שאני יכול לתת, אני משקיע כמה שאני יכול, מעבר לזה אני לא יכול סתם להמציא סאבים ולייקים. הכל בזכותכם. כמה שאתם תתמכו בערוץ, אנחנו נגדל עוד יותר. תרמתי ולא מופיע. מה תרמת אחי? בוא נראה. למה זה לא מופיע? כן, תן לי, אני זה יכול אמור לדבר. להופיע? מה, באתר של הטיפים כאילו? לא, זה לא... אמא שלי אמרה לי. טוב, אחר, אתם מדברים בטלפון חבר'ה וזה קצת מציק, אני מצטער, אני משתיק אתכם. כן. יצחק כשרה לפסח, יאללה, לכי על זה. מה זה, קמח תירס? אוי ואי, הולך להיות יבש. הלו? יש אנשים בפלזם, בסדר, אנחנו בינתיים צופים במישהו בטילטד, במידה ואני אצפה במישהו מחוץ לטילטד, אז אני אצא, אני אפתח שרת חדש, אני לא רוצה שנחנוק אתכם, בסדר? בוקר טוב, סטיקי קיק, מה העניינים אחי? בוא נראה באתר של הטיפים, טייגר איקס, כך נפנק אותך ב-0.0 שקל, תודה רבה. אני לא רואה שיש תרומות. אז מה נקרא טיפ למי שרוצה לתמוך? תרמו בחינם, פשוט תרשמו תגובה ותעשו סנד ואנחנו נראה את זה בלייב. זה ממש יעזור לי. זה תרומה אך ורק בחינם, אין לכם מה לדאוג, זה לא עולה כסף. פשוט ההודעה שלכם תופיע בלייב עם פרסומת, ועל הפרסומת זה מה שעוזר. יובל, אני משאיר אותך באינסטגרם, ואיתי ו... מייק, אני יכול, אני כל הלייב שלך בטלפון, אני פעיל כבר 90 שעות. בוא נראה, נבדוק את זה, אז לא... מייק, אפשר לעשות לו סקרים על גיפט ו-200? אין לי בעיה לעשות לכם סקרימים על גיפטים או על כסף, אין לי בעיה. אבל אני לא עושה את זה מסיבה אחת, שאנשים נכנסים והורסים את זה. ואז כשאנשים הורסים את זה, אז אני צריך לסגור את השרת הזה ולפתוח שרת חדש. ואנחנו פשוט נמשיך ככה, כל פעם מישהו יהרוג, זה לא יהיה כיף. אני רוצה לעשות את זה מסודר. בסופו של דבר אני משלם על זה כסף, כן? אבל אני לא רוצה שסתם הכסף שלי ככה ילך לסתם אנשים. אני רוצה שזה יהיה מסודר ויפה, ואני צריך מודים שיעזרו לי בזה. תאמינו, אני לא, בן אדם לא קמצן ואין לי בעיה, ואני רוצה לעשות את השרתים האלה על כסף ועל גיפטים וכל מיני. יש לי את היכולות ואני יכול לעשות את זה, אבל אני לא יכול לסמוך על אנשים שכן יעמדו בחוקים שלי. זה אותו פייפול. שהכסף הזה והגיפים האלה יגיעו לאנשים שבאמת מגיע להם ויעמדו בחוקים וניצחו בזכותם ולא בזכות סטרים סנייפרס או בזכות טימינג או טרולים או שהתחילו להרוג את אחד המשחק והגיעו לסוף. אני רוצה שזה יהיה מסודר. מה אתה משחק? אתה משחק בראול סטארס? לא אחי, לא משחק. עכשיו יש מישהו שקוראים לו ונוס? כן, מוכר לי השם הזה.
אתם יוצאים בטילטד, כפרה עליכם, תמשיכו בטילטד. כמה אפשר להגיד תמשיכו בטילטד? זה כבר מעצבן עכשיו. אפילו שהזון תכף יעבור אתכם כאילו, ואתם תתחילו למות מהזון, אין לי בעיה, תמשיכו להילחם בתוך הזון. כאילו מחוץ לזון, סליחה. מייק, תראה דיסקוד אחרי הלייב, קוראים לי יאב. אין בעיה חיים, אני סליחה מהדיסקוד אחרי הלייב. מה יש לו ביד? פאק, אתה משחק עם יוטיוברים? מדי פעם כן, אחי. מייק, תרמתי, בוא נראה. יש לנו תרומה מנטוורק, וואי, מודים חדשים. כן, כספי, מתי יהיה מפגש מודים? אני לא יודע, אחי, כמה אנשים יזרמו למפגש מודים. אין לי בעיה לעשות את צלועי. מה קורה, מייק, סתם בא לי לבדוק את זה. אחלה דבר. אורל, תנו בלייב ותנו בסף. אורל, פיימפול פיק, הולך לזמינים. בוקר טוב אחי יקר, תודה רבה על התרומה של $3. מעריך את זה מאוד אחי, תודה רבה. מייק, אולי תעשה את הסוואטים, תביא טובים? מה זה תביא טובים? יאללה אורי, קדימה, אתה חונק אחי, קדימה, לך לפייט אחי, אוטוטו הזון יעקוף אותך ואני אצא מהמשחק. לך לפייטים, קדימה. חבר'ה, כל מי שרוצה להיות איתי בחדר של השרתים, אני נמצא כרגע בדיסקוד, אני מדבר, יש פה אנשים ששומעים אותי, אתם מוזמנים להיכנס לחדר של הגברים. למי שאין לו את הרול הזה, שישלח תמונה של סופורטר, שאתם תומכים בי בחנות, בחדר של הסופורטרס, ואז תקבלו את הרול של הגברים, ואז תוכלו להיכנס אליי לחדר. יש לנו את מאור, אני אביא לך, הוא ספיישל פיפול. מאור, אני אביא לך את הרול, שנייה אחי, סופורטר יש לך, אני אביא לך, גם גברים יש לך. דברקס. גם אתה קיבלת אחי. בולט וייטי גם, בוא נראה. גם קיבלת. יופי. הכל בשליטה. אחר בית ספר, איזה באס אחרי שבועיים של חופש, נכון? מייק, איך שמים מוזיקה לתרומות? כנס לערוץ שלי, כנס לסרטונים. יש לך שם קובץ של סרטונים, יש לך סרטון אחרון, כל מה שצריך לדעת על OBS, אני מסביר שם איך להוסיף אחי. אתם פשוט לא עוקבים אחרי הסרטונים שאני מעלה. אני העליתי סרטון על OBS, כל מה שצריך לדעת על OBS, זה ממש עוזר. ואני הפסקתי עם זה כי אין הרבה תמיכה בסרטונים שלי. אם אני רוצה להעלות סרטון, אז אני משתדל שהסרטון יהיה משהו שהוא יותר טכני. לא תוכן של פורטנייט. לא משחקים, לא שטויות, ואיך עושים את זה. ווואו, ובאג חדש. את מי זה מעניין? מייק מאור תרם לך. איפה? אני לא רואה שום תרומה של מאור אחי. יש לי את אורל, יש לי את פיינפול, כספי, רועי, נטוורק וסאם. כולם פה יהודים, שמעו, מחלקים מודים, פתאום כולם כאן משתי סאבים. זה גמר. אני בדיסקורד שלך איפה לשלח שאני סופורטר באיזה חדר? יש לך חדר של סופורטרס אחי. חבר'ה, אני מצטער, אני הולך לצאת, זה כבר חניקות. אני לא יודע איך אתם מגיעים למצב הזה שאתם לא מוטים עד זון אחרון. אני מתחיל שרת חדש. מייק, תראה את ההגדרות בבקשה, אין בעיה. מייק בבקשה סקרין על הכל בינתיים. אלה ההגדרות שלי אחי, אפיק מידיום מידיום, אפיק אפיק לואו. רוצים סקרימים על הריקוד הזה? רוצים סקרימים על הריקוד הזה או על הפיק אקס? מה בא לכם? יש לך את הפיקקס, אבל מה הסיכוי שאתה תנצח ועוד. טוב. אנחנו נעשה עכשיו סקרימים על גיפטים. תקשיבו לי טוב טוב. הקוד לא יהיה בצ'אט. אני לא יודע אם תסכימו. הקוד הוא יהיה רק בדיסקורד. כי זה שרתים סגורים. תקשיבו, אל תסמימו בצ'אט. בכפר עליכם תקשיבו על מה שאני אומר.
אם אתם רוצים שאני אעשה סקרימים על גיפטים, הקוד יהיה לאנשים ספציפיים שיכנסו, אלה שאנשים שאני מכיר אותם ועומדים בחוקים. אני לא אחלק סתם קודים בצ'אט ותתחילו להרוג, כי זה סקרימים, זה זון שלישי וזה בלי סטרים סנייפ. ויש פה מלא טרולרים בצ'אט ולא יעשו את זה. אם אתם מסכימים, אין לי בעיה. אתם לא רוצים קודים בדיסקורד, אנחנו נמשיך רגיל. זו ההחלטה שלכם עכשיו. תחליטו ואין לי בעיה, אני זורם. חלוקת מודים זה לקראת סיום עליי, גל, כפר עליך. לא, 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 לא. כן, לא. מייק, תיתן הזדמנות, אחי. אחי. אני מעדיף לעשות את זה בלייב אחר ושיהיה יותר מסודר, ואני אעלה פוסט שאנחנו הולכים לעשות סקרימים על גיפטים, ונפתח רול חדש, וכל אחד יש לו שם תהליך שאתם צריכים לעבור, ואז תיכנסו. ושיהיה יותר מסודר. כפר עליכם עכשיו לעשות את זה בלייב, זה ייקח מלא זמן וזה יחנוק מלא אנשים עד שכולם נכנסים, מה שיעשו את התהליך, ואז תקבלו את הרול, אנחנו נעשה את זה שבוע הבא, בסדר? עזבו. אנחנו נמשיך רגיל עכשיו. יאללה, שימו קוד חדש. תשע ארבע חמש אחד טילטד, 9451 טילטד. מה אני רושם? למה אני רושם 8? 9451. או שזה 8, אין לי מושג. לא זוכר מה שמתי, או 8 או 9. תנסו את 9451. מתי אנחנו יכולים לדבר איתך? נאמן, אתה זוכר מה שעכשיו צלחת לי בוואטסאפ, נכון? מה השתנה עכשיו? אתה לא עושה? לא, כרגע לא אושר. אני מעדיף לעשות את זה מסודר. חבל אחי, זה כסף. זה כסף, זה סקינים אחי, אני רוצה שזה יהיה מסודר ולא יהיה לי בלגן. אני אחשוב על שיטה שאנחנו נעשה את זה עוד השבוע, כאילו שבוע הזה. שיהיה מסודר ואנשים ממש ייהנו מזה. אטומיק, מה העניינים אחי? מה העיקר שאתה אני פעיל? אתה יכול לבדוק בעצמך אחי, תעשה סימן נקרא קוינס. יאללה חבר'ה, מוכנים? אפשר להתחיל? אני רוצה לבדוק כמה לייקים אנחנו. אם אנחנו עוד לא הגענו ל-200 לייקים, אז זה ממש עצוב. אנחנו על 167 לייקים. אפשר להגיע ל-190? שנתחיל את השרת הזה? יש סיכוי? אני אפילו נתתי לייק לעצמי. תראה שופ, אני אראה לך שופ. רגע. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. חברים, 183 לייקים, עוד 7 לייקים. אנחנו נגיע ל-190. יש לנו עוד תרומה מנספרסו של $2. אולי מייק בשופ, זה הדיבור היום. נכון מאוד. ברמה נספרסו על $5 אחי יקר, מעריך את זה מאוד אחי. Thank you very much, very clutch. חבר'ה, עוד 3 לייקים, 190. עוד 3 לייקים. מייק מגיע לך יותר. הכל בסדר אחי, הכל טוב, הכל טוב. יופי, התחלנו את השרת. רק ככה אתם נותנים לייק, באלוהים. אני לא אוהב את הגישה הזאת שאני מגביל אתכם. אם נגיע ליעד מסוים אז אני אעשה לכם ככה, אני לא אוהב את זה. אבל אני רואה שכולם עושים את זה וכולם מצליחים, אז למה שאני לא אעשה את זה? היום, לפי דעתי, כדי להצליח ביוטיוב אתם צריכים להיות נוכלים. תהיה נוכל תצליח, תהיה מניאק תצליח, תהיה בן אדם טוב. לא ישימו עליך פס. מה העניינים, אוריקי? בוקר טוב. מה העניינים אחי? אנחנו כרגע על 200 לייקים. Thank you, 201 אפילו. תודה רבה. נספרסו, תודה אחי, מעריך את זה מאוד על $5. אוהב אותך אחי, תודה. נספרסו אחד בתיקים. יאללה, טילטד. יאללה. מייק, אתה צודק, אבל לא בהכרח. 80% אחי. אני יכול להגיד לך את זה בוודאות כפרה עליך.
אני לא מדבר על הבן אדם, ורוס, אל תבין אותי לא נכון אחי, אני מדבר על הגישה שמבקשים את הלייקים אחי. אני לא מדבר על בן אדם, אני לא אמרתי שהוא לא בן אדם מדהים, אני לא דיברתי ספציפית על זיגה, אני לא דיברתי על אף אחד אחי, אני אמרתי בכללי. אין לי שום בעיה עם אף אחד אחי, כל אחד יכול לדרוש מה שהוא רוצה, בסופו של דבר זה הערוץ שלו, אבל כשרושמים לכם בצ'אט 10,000 לייקים, אני בודק שרת, זה כבר התפשט. אחי, למה אתה חוצב אותי? למה אתה חוצב אותי אבל? אני מת. תבינו שהמשחק הזה שהפיקקס מוריד יותר מהפיסטול. משהו הזוי, שצריך לראות על בן אדם 10 כדורים. אחי, חנקת, אתה רוקד, אתה זה, בסדר, הבנו שחצפת אותי. יאללה, סע. על כמה ביטרייט אני? 8,000 אחי. הביפ הזה זה מהתוכנה הזאת של התרומות אחי. כאילו עכשיו הולך, כאילו שיש את הביפ הזה אז אתה תראה את הפרסום. אני יכול להמיך את זה. אני אבטל את זה, רגע. אבל זה מראה לי כאילו שעכשיו יש, נותן לי התראה שעכשיו כאילו הולכת להופיע תגובה של מישהו. כמה לה, יש לי 10. מה זה מימונה? אם אתה לא יודע מה זה מימונה אז לא חושב. זה אחרי פסח עושים מימונה, אנשים אפשר, הם יכולים לאכול כבר מה שהם רוצים, חמץ, הכל. מימונה. אתה יכול לעשות קישור של הדיסקו בתיאור. אני צריך לשנות את הקישור למה הוא לא מעודכן. אבל המודים תשלחו. אתה מת, אנונימוס. ביי ביי. חובה טילטד? כן, בינתיים אנחנו משחקים טילטד אחי. זה לא יהיה חניקות. אבל אם אתם רוצים במשחק הבא אפשר לעשות כבר רגיל. משחקים רגילים. כן, בטח אושר. למה צריך מימונה? אפשר לעשות חפלה וללכת מכות ישר על הבטן ריקה. מה, אתה עושה מימונה? לא אחי. מי יעשה מימונה? תענה מייק, על מה? בוא נראה מה רשם. טוב, אני ממש פתחתי את הלייב שעה וחצי. אני רק מדבר, אני לא משחק, אני פשוט רק מדבר ועונה לכולכם, אז בבקשה. קצת סבלנות, אני אקרא את כל הצ'אט. הבעיה בגילה הזבל הזאת שלנו שצריכים שלא מתייחסים אליהם ומדברים איתם. יפ. אתה צודק אחי. נכנסתי למלא לייבים שבכלל הסטרימרים הם לא קשורים לצ'אט, הם לא עונים לצ'אט. והם יותר מוצאים. זה יכול להיות טוב אבל... אני לא בן אדם כזה אחי, אני לא יכול, אני במילא אני משתדר. אני רוצה לשחק, אז אני אשחק לא, אני חייב בשידור. מה הנה, מה אני רוצה טוב אחרי כך? שלחתי בדיסקוט שאני סופורטו, יש מצב אתה שם את הרול? כן, מודים בבקשה להקפיד על הרולים בדיסקוט, בבקשה מכם. זכיתם לפני חודש שהשרת דיסקורד לא פעיל עם הרבה אנשים, הנה בבקשה, תראו כמה אנשים עכשיו יש בשרת, אתם כבר לא אכפת לכם. בוכניק. מייק, אני לא אהיה מחובר בשבוע הזה ואני רוצה להשתתף בגיפט ואין לי דיסקורד. אין לך דיסקורד ואתה לא תהיה מחובר, אז איך תקבל גיפט אחי? ממילא אתה לא תהיה מחובר. זה כבר לא משנה אם יש לך דיסקורד או לא. באיזה גיל פתחת את הערוץ? לפני שנה אחי, בגיל 28.
מייק, התייבשת צריך כוס מים, אני מרגיש את הבטן שלי הכי... אבל בסדר, אשתי מכינה אוכל, תכף אני אוכל, אני אשתה. קבל את זה. 190, אומייגאד, יש לו מזל שהוא היה פול. אומייגאד. מה עם פלג גיים? מה זה המתחזה של פלג גיים? פלג שיט נהיה מפורסם. אתה נראה חיוור? אתה מדבר אליי? זאת אומרת? אני נראה חיוור? מייק, תעשה סקרימים בצ'אט, תראה מי יהרוס, נו יאללה. נו, ואז אני רואה מי יהרוס אחי, וכולם יעשו. בחוץ. מייק, אתה רוצה שאני אכין לך משהו לאכול? אשתי מכינה. רגע. אני לא מצליח להבין למה אמרת שאני נראה חיוור. קודם כל אני עם משקפיים, אתה לא כל כך רואה את העיניים שלי. אבל אני רק קמתי משינה אחי. מייק, אני חשבתי אותך ככה. הדבר היחיד שאתה אוכל זה סטרים סנייפ. לגמרי. אל תשכחו שאני גם יש לי בעיות בעיניים ויש לי בעיה בצילנדר אם אני צריך לעשות ככה כדי לעשות פוקוס ויש לי פה מסך גדול. אני לא יודע איך הגעתי למסקנה שאני חיוור אחי, אבל בסדר, מה שתגיד. מייק, אתה צודק, גם אני הייתי מפחד שהיו מוכרים את המשחק רק בשביל כסף. גם לך יש צילנדר? כן אחי. אני החלפתי משקפיים רק בגלל הצילנדר. המספר הוא לא עלה לי, רק את הצילנדר. נהיה לי צילנדר יותר גבוה. בוקר טוב, צור, יא גבר, מה העניינים אחי? אני אוריקו 2010, סבבה? אחי, מה זה השם הזה? דוד בוצ'דיד? דוד בוצ'דיד 8888. לא מצטער שם אחר אחי? קודם בצ'אט. כנראה שאני טועה, פשוט תתעלם מהתגובה שאמרתי שאתה חיוור. הכל בסדר אחי. אין לי בעיה שתגידו מה שאתם רוצים. ההפך. כל אחד אחי חושב משהו אחר. יאללה רמבו! רמבו ובוכניק. לא, זה אנונימוס. קדימה חבר'ה, 2 נגד 2, כולם נגיע לטיט עכשיו, קדימה בוא נסיים את השרת הזה. נפתח שרת חדש. שרת הבא הולך להיות דו רגיל, אבל פתוח כאילו בכל המפה. זה לא טילטד אונלי, בכל המפה. כי עכשיו יש מלא צופים ומלא אנשים שנכנסים לשרת. לייב בדיליי? כן, 20 שנים. למה אתה רוצה לעשות סלים סנייפ? מישהו רוצה שמייק יעשה סקרימים בצ'אט, תרשמו אחד. לא, אין סקרימים עכשיו אחי, אבל אני לא רוצה להגביל את הצופים אחי. יש מלא אנשים פה שלא יודעים מה זה דיסקורד, לא יודעים להיכנס לדיסקורד, אין להם את הרולים בדיסקורד, ואני אחלק את הרולים של הסקרימים, זה רק בדיסקורד. אז אני לא רוצה להגביל אותם אחי. אני רוצה שכולם ישחקו בסופו של דבר. כולם ייהנו. לא חסר פה שחקני מחשב פלג גיים בצ'אט אחי, תדבר עם מישהו בינתיים, תארגן לך דומייט. לא, זה לא עניין של גיפטים כפר עליך, זיגי.
איפה הפיצה? בדרך. לוקחת לי חתיכה אחת, כמה את משלמת על זה? אתה יודע, חתיכה היום עולה איזה 20 שקל. פיצה מקמח תירס, בואו נראה. איזה חם. אני בן 29. בייבי, אפשר נייר? אפשר נייר? הנה זהו, 2 נגד 2, זהו, זה נגמר בעוד דקה. הלך רמבו, מת, פרץ והרגו אותו. זה החיים שלי. פלסטיקי. זה 2 נגד 1, אני לא מבין למה הוא לא הלך ועדר לחבר שלו. פשוט מת שם. וואלה, ג'י ג'י. ג'י ג'י. כל הכבוד לאריאל. תודה עידן, איפה תרמו? בסדר, קראתי את כל התרומות בעלות, אחי. בוא נראה אם יש משהו חדש, בינתיים אין, אחי. יאללה, אני מזמין את כספי, אתה רוצה לשחק? הרבה זמן לא שיחקתי עם כספי. שלום ניר, מה שלומך אחי? הכל טוב? $5 אתה משאיר לי משולש פיצה? משאיר לך אחי, מה זה משולש? משאיר לך את כל הפיצה אחי. מה הולך? טרנזי? שלום שלום. יאללה כספי, כנס אליי. רגע אני אזמין אותך. לא, זה לא כספי, איפה אתה? בוא לא משנה שם כספי. לא נראה לי שהוא מחובר בכלל, באלוהים. למרות שהוא ייכנס, זה במחשב ה... אני משתמש אחר, מה? איזה משתמש? אני לא מבין אתכם שאתם כל יום מחליפים משתמשים. למה? מה אתה אוכל מייק? פיצה אחי. מקמח תירס, כשרה לפסח. איזה פיקקס? בחנות. זה? יאללה. תעבון, תודה רבה. פסח נגמר אתמול בערב? לא, מה פתאום? היום נגמר, לא? לא פלג. היית אוכל כבר רגיל, כן, אבל... בסדר, זה קנינו את זה אחי, לפסח, אז... אני לא אזרוק את זה לפח, אוכל לא זורקים אחי, אוכלים, אפילו נגמר פסח, לא נגמר אוכלים את זה. כן, זה אחי. מה השם, כספי? שלחתי לך, מאיפה אני יודע מה זה שם אחי, אתה יודע כן? תראה, יש לי 36. נודד את כספי. יאללה, השארתי. זה טעים, כן, זה טעים. חבר'ה, עכשיו הולך להיות שרת של דו? אני לא מאמין שכולכם כל יום בקריאטיב. תביא את הפארטי לידר. חבר'ה, זה דו רגיל. אתם יכולים ללחוץ איפה שאתם רוצים, סבבה? אבל אל תעשו סטרים סנייפ. יאללה, קוד חדש. Get ready. סב. והקוד זה 8462. 8462. דו רגיל, תלחתו איפה שאתם רוצים, תעשו מה שבא לכם. רק אל תחנקו ואל תעשו סטרים סנייפ. מייק, איך קוראים לך? מייק? זה השם שלי אחי, זה השם שלי אמיתי.
מייק אני נינו דור, סבבה? יאללה מוכנים? אפשר להתחיל? יאללה. אני אוכל פיצה אחי. יש את הטעם לוואי כזה. שזה עתיר אז. לא יודע, לא משהו. איפה אני גר? בבת ים אחי. טוב סגן. איפה הולכים כספי? איפה שאתה רוצה. פה פלזן. הם מחתיר אז נכון. מה נמרם? מייק, אם אתה מגיע עוד עד הקריות, בוא אלינו למימונה. אני לא נוסע היום, אחי, לשום מקום. אני גם עושה. בקריות. אתה עושה גם? כן, גם בקריות. גם בקריות? כן. יש פה מישהו. יש פה אנשים, אחי, לא מישהו. אבל יש לו בבית פה. אני רואה אותך אוכל פיצה, הבאת עוגיות, לא... לתיאבון דקלה. מייק, איפה אתה עושה מימון? אני לא עושה מימון, אחי. נראה לי הוא קומה למטה? כן, כן, הוא שותה מינית. הוא לא שם לב אפילו. אין לי מיניל. יש לי אחד. נכון, אני לא צריך מיניל בכלל. כן, אני לא מבין מה אתה. כן, לא שמתי לב, מה שמעתי עליו. יש פה אנשים פה באמצע, בגינה. כן, אבל... לא נראה לי שניכנס איתם לפייט, הנה... אפשרי, בוא. או, מישהו ניסה לצלוף בי, אחי, אני לא יודע מאיפה. כן, כן. פה מלא אנשים. אומייגאד. יש כמה אנשים מהדגו. אמרתי לו, זה 20 שילד, אחי. בוא. בן 80. אומייגאד. זה מלא מהבט. אחד מת. לא, בק. מייק יש פה אחד עליי. אחי. פה עכשיו. הנה הוא פה בקופסה מולי. לא. טוב! מייק בק. איי. כולם סטרים סנייפר. מלא אנשים. אבל סיימתי את חבר שלו. הנה עוד דוש, תבין. וואו. תודה גיימינג, תודה אחי. אני יודע מה השם של מייק בדיסקורד, קוד הולי מייק אחי. אתה נכנס לשרת שלי, אתה תראה אותי למעלה, הכי למעלה. האונר של השרת. איזה מגעיל אתה, אם היית מסיים אותי ככה הייתי משתגע. ואם היית עושה לי, עשו לך סטרים סנייפר, אתה לא משתגע, נכון? כל אלה זה סטרים סנייפרס אחי. קל לדבר, תום סגן? צא לי מהלייב. זה פופה. מייק, אתה נראה כאילו אתה. פלג, אתה לא משפחה נודה. אומייגאד. אחי, זה לא מוריד לי.
מה, איך הוריד אותו לנוק? כאילו פעם של 130 אחי, מה יש לך? מה הקשר? אבל יש לו פוש. לא יודע. אני בא לעשות לך סניים ולהרוג אותך כל משחק מחדש. תבוא אחי. זה לא משהו חדש. אני כבר רגיל לזה, תאמין לי. מיינים טריפל דרינק. מייק, יש לך איכות מדהימה, פשוט כיף לצפות ומה קורה. שלום שלום. כן, סרג, למרות שעשיתי את זה היום 1000 פעם, אבל אין לי בעיה, תראה אחי, אפיק מידים, אפיק לואו. מייק, עוד שנייה היום, דפקו לי את המשתמש, מגיע לך. מגיע לך, באמת. אני לא מצליח להבין למה אתם נכנסים למצבים שאתם הולכים לעשות טריידים עם אנשים שידפקו לכם את המשתמשים. ובסוף אתם באים ובוכים. הלך המשתמש, אמא. יש לכם משתמש משלכם, זהו, לא צריך ללכת לקנות משתמש ב$5, ב$10, בוא נעשה טרייד, סקן גט סקאם, למה? מייק, אם בא לך אספרסו בגלל היום, בגלל שיש לו? כן אחי, בא לי אספרסו. בא לי יותר עכשיו הפוך עם חלב סויה. יותר אספרסו. אני חושב שזה לא כזה קפה שחור. איזה פאמפ. וואו. נתן לו פאמפ אחי, העיף אותו לריטייל. בסופו של דבר לומדים מטעויות, אבל... בסדר, לומדים מטעויות, אבל לא טעות כזאת אחי, שאתה הולך ועושה מישהו טרייד על משתמש שלך, שכבר שילמת כסף, ולקחת את הכסף הזה מההורים שלך, ואמא תביא את האשראי, ואבא תביא את האשראי, ושילם על סקינים, ומושקע בהרבה כסף, ובסוף בא מישהו לוקח לו את המשתמש אחי, בסקאם. אייל רז, שלים, בוקר טוב. מה איתך אייל רז, יא גבר? אייל רז, יא מטולף. מטולף הוא אומר, לא? כן, מטולף. איך? זה פשוט מטולף מה הולך פה, נכון? תשמעו, אייל רז דפק לעצמו קרקטר שמאוד מאוד מוצלח, שיכול להגיע לזה מקום מאוד רחוק. זה לא... הוא לא מסתלבט, הוא פשוט עושה חיקוי כזה, לא? לא, לא נראה לי. טוב. מה, הוא לא מדבר ככה, בוא נתחיל מזה. לא יודע. הוא לא מדבר ככה, בוודאות. כן, הוא דמות, הוא קרקטר אחי. אחלה של קרקטר, אני ממש אהבתי. The name is Doctor. Doctor. אני מדבר ברקע קאסטי. הוא משחק את המשחק. זה דמות וזה מצחיק, כן, זה מצחיק. אבל אתה יודע, לדמות הזאת יש תגובות גם שליליות, שאנשים חושבים שהוא מסתלבט על אנשים שכן מדברים ככה. אבל הוא יכול להתעלם מזה. בסופו של זה הצלחה. איזה שיר דפקת לנו אתמול בלייב של שיר? אייל? God is a woman. תעבון, תודה רבה. טוב, לא בא לי פיצה. למרות שכמעט סיימתי את הכל. נראה לי אני לא... זה כאילו אתה לא ספורק בפה אחי, באמת. מה זה, נונה? לא, גם אני לא יודע אחי. אני ממש הופעתי בקיסריה. אתה קיבלת ממני גולדן באזר אחי. באמת. You are talented man.
אבל למה רשמת קיסריה, אחי? היית צריך לשאול מופע בקיסריה, לא? אייל רז מלכנו. עזוב, תשאיר, הוא הכי מצחיק, הוא עושה לא תקבל, מה תעשה, לא תקבל. אבל לא הבנתי למי הוא אמר את זה, כאילו אנשים שמבקשים מוד, לא תקבל. לא, תתחיל לראות את הסרטון בשביל להבין. איזה סרטון? תשלח לי אותו, אני רוצה לראות. אני לא משנה כל מילה שיבין. הבנתי. איפה לשלוח לך בפרטי בדיסקורד? כן. הוא רוצה חצי ולא נתנו לו. לא רק, יש עוד רגע, יש את המקורי. שלח לי את המקורי, אני... כאילו קטע זה לא סרטון הבא, נכון? כן, זה 7 שניות. טוב, תן לי לשמוע את זה עכשיו בלייב. אולי אני אשים את זה כסאב אקאונט. סאב קאונט. סאב סאונד. מה הלוז? לא תקבל, מה תעשה, מה לא תקבל? מה זה היה בהתחלה אבל? לא תקבל, מה תעשה, מה לא תקבל? אבל זה ארוך לסאב סאונד. כל פעם יחפור לי באזל לא תקבל. מה אתה עושה? סטלה? איזה סחטורת. פשוט מטולף. פשוט מטולף מה שהולך פה. שבת שלום ארי, שבת שלום מחלקה. שים רגע, מקבל. יכול להיות משחק, תכף זה נגמר אחי. אני הבטחתי שאני אצפה עד הסוף אחי, אז זה לא טילטי, אז אני לא יכול לצאת. מייק לדעתך מגיע לי מוד? אחי מגיע מוד להרבה אנשים, אבל אתה יודע, אני לא יכול עכשיו לחלק מודים לכולם ואז כל הצ'אט שלי יהיה בצבע כחול, שוודי. אתה מסכים איתי, נכון? מייק, אני עשיתי את שלי בחיים, אייל רז שם לי מוד. אני לא יודע איך אנשים נותנים לפלג גיימס כמעט אצל כל הסטרימרים, פלג גיימס הוא מוד. לא יודע, פשוט... איך הוא מקבל מוד? איפשהו חופר והוא חונק והוא מבקש. אני דורש מכל היוטיוברים במדינת ישראל להוריד מוד לפלג שיט. מה החיים שלי? אני לא עומד בלוח הזמני? מה הלוז? נודר נדע שלא ביקשתי מאף אחד. כי אתה משחק איתי ואתה מוכר ואתה נהיית מפורסם, אז אנשים נותנים לך מוד. הכל בזכותי פלג. שנייה, לא שמעתי חיים שלי, רגע, אני ממיך? כן. אני צריך להכניס את זה לתנור כאילו? אוקיי. לא. כמה זמן בתנור? 40 דקות. תכין סין אורז? תכין לי סין אורז. אבל אם אין לך זמן אז לא צריך. תכין אורז. לא תקבל.
יש לך חברה? לא, זאת אשתי, אחי. אשתי, אחותי, חברה שלי, הכל. מייק, תגיד לי, לא תקבל, לא תקבלי, לא תקבלי. מייק, עשיתי עם המחשב סאב וגם מהטלפון וזה לא מראה. כנראה שהמשתמש שלך ביוטיוב הוא על חסום, אחי. כאילו, הפרייבסי שלך הוא על פרייבט. אתה צריך לפתוח את זה, לשים את זה על פאפ. מייק, אוהב אותך, יא אח יקר, מעריץ, תודה לך יובל. תודה אחי. מייק, אתה בוגד? למי אני בוגד? אז חלילה, למה בחרתי להיות עם מישהי אם אני רוצה לבגוד בה? מלכתחילה לא הייתי פשוט מתחתן איתה והייתי כל יום עם מישהי אחרת. לא מבין. מה המאכל האהוב עליך? אני בן אדם שאוהב לאכול, אחי. אין לי משהו מיוחד. אני אוהב כל האוכל. איך מורדים פרייבט? בהגדרות של המשתמש שלך ביוטיוב, אחי. אוקיי, טוב פול ספס. צ'יפס ונקניקיות? איך, בחיים לא אכלתי נקניקיות ואני לא אוכל. אני שונא נקניקיות, זה הדבר הכי מגעיל. תודה רבה לסאב, גיימר גנג. ברוך הבא חברים, בואו ניתן לייק, בואו נראה כמה לייקים אנחנו. קוד בחנות, הולי מייק. תקבלי. כמה לייקים אנחנו? 247. חברים, בואו נגיע ל-250 לייקים. קדימה עוד 3 לייקים. מי יהיה הלייק ה-250? בואו נראה. קדימה נותן לייק, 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 לייק. $249, 250 לייקים. יופי. יעד הבא זה 300 לייקים. איך אתה יודע אם זה טעים? אם לא אכלת את זה בחיים, ידבע... מה? על מה אתה מדבר? בלקס? אמרת אותי שאני אומר על משהו שאני לא אכלתי אותו בחיים, אבל זה טעים? מייק, תראה את אשתך פעם אחת? אתה מוזמן לעקוב אחרינו באינסטגרם, יש לנו תמונות ביחד, ואשתי הייתה כמה פעמים בלייבים, אחי, אני לא זוכר איזה לייבים, אבל זה הכל שמור ביוטיוב. אתה יכול להיכנס. עכשיו היא מכינה אוכל, לא תבוא תשב לידי פה כי... וואלה, אתם רוצים לראות אותה. פעם אחד אנחנו נעשה לייב ביחד, גם. לנקניקיות, לא... לנקניקיות. זה נראה דוחה, אחי, זה לא טעים. כאילו, זה לא שבכלל לא אכלתי, אבל... מה שאכלתי זהו. יאללה, תפסיקו להגיד בשר וחלב, אתם במילא לא אוכלים את זה, אתם סתם מדברים שטויות. פלג ויש שטויות. רוצה לבוא לחבר שלו, אבל כל הכרך הזה מעיף אותו אחורה. אתה לא רוצה לדעת מה עושים אותם, מה כל אחרי... אני יודע ממה הם עושים את הנקניקיות, אבל יש נקניקיות שהם עושים אותם בבית, אחי, זה כבר משהו אחר, כן? עבודת בית, כאילו אנשים שמכינים את זה בבית, הנקניקיות. אבל יש לכם משוק, אחי, הנקניקיות האלה של זוגלוב, איכס, אחי, פשוט איכס. די דבר לאוכל, אני רעב. קום תאכל אחי, מה אתה בצום? לא תקב לי, מה את רוצה? מה? רגע, אני בא חבר'ה.
רשום בתיאור סטארס. תום סגן החנון ותום סגן החנון. כן. מה קורה עדן? די, טוב כאן, אתה מקנא, די. איך אתה נראה, אחי? תראו את הכיסא. כן, הכיסא זז לו כזה. לך, יא לומות של מייק. פלג יפות. אהבתי, ביי. איזה זה? אי אפשר להיכנס, לא למטבח, לא לחדר, לא לסלון, כל... מה העיפה אותי? מה, אין שעה, אין שעה. השעון לא עובד, אין סוללה. לא יודע. אין! השעה לא עובדת. טוב. בוא נראה את תומר עם 4 קילים. או בקו בנייה, לגובה. ורזון מתקרב אליהם, והם צריכים עכשיו להתקדם לסייב זון. האם תומר ישרוד ויקח את הניצחון הזה? כמה בניות יש לו? לי לשמור מה זה אחי? חצפת את כל טילטד. ומביא לו, בייבי, אוטו סנייפר מביא לו 2 טיקים של 40-40 ובום, תומר מנצח את זה 5 קילים, כל הכבוד, וויל פרידה. ג'י ג'י תומר בצ'אט חברים. 5 קילים, נייס. למה פלג לא מוד? כי הוא מוד אצל כולם אחי, אני לא רוצה שיהיה אצלי גם. וואו. טוב. יאללה כספי תצא, נתחיל חדש. מה הסיכילים שלי? זה כל כך מעניין אחי. 17. יאללה שרת חדש. הקוד זה 9875, קוד בצ'אט 9875, דו, תנחתו מה שאתם רוצים, תעשו מה שבא לכם. 9875, קדימה. מייק, אתה עדיין מתאמן? לא אחי, לא. זהו, אין שרירים יותר, הכל הלך. אני חייב לחזור לאימונים. אני מקווה להיכנס, גם אני מקווה שכולכם תיכנסו. יש מספיק מקום לכולם חברים. מייק, אני בא עוד כמה דקות כי אני אוכל בתיאבון אחי. מה הסיכילים שלי? 17. איך משיגים שרתים פרטיים? אתה צריך להיות סטרימר אחי. ראה את הבטן. מה אתה אומר, שנתפשט בלייב אחי? אני נשוי דניאל, שאתי לא תשמע אחי. מה העניינים טועל? שלום אחי, שלום, בוקר טוב, שבת שלום לכולם. חברים, אני מתחיל בעוד 10 שניות. מייק, אתה גבר רצח סאב שלך, תודה לך אנדרואיד. מייק לך מייק ותעשה את הקודים בדיסקוט, ורק מי שמצלם לך בדיסקוט שהקוד שלך, אנחנו נעשה את זה בשבוע הבא על גיפטים אחי. יאללה חברים, אני מתחיל, בהצלחה לכולם. מייק, אתה יכול לתת דקה? קח 2 דקות, אבל למה? מייק, אני יכול לבוא לשחק, אני מפחד לשחק איתכם שלא יצחקו עליי. למה מי יצחק עליך אחי? מי שיצחק עליך יקבל בן. אף אחד לא צוחק על אף אחד. יש לך מבטא רוסי, אני ארמני אחי, לא רוסי. זה מבטא סקסי אתה אומר, נכון?
אני צופה חדש, מה קורה עם איתך? תענה לי מהר, מי יותר טוב, אפיק או זיגי? מבחינת מה? איפה נוחתים? פרדייס? אבל תנחת לידי אחי, למה הוא מלא סטרים סנייפרס. מייק התותח, אני מעריץ שלך, תודה לך יארין. אחי. היית בסדרת טלוויזיה או בסרט? לא. לא זה ולא זה. למה אני דומה למישהו? מייק, אם לגיל היו 3 אבנים, הוא זרק 2 אבנים. הוא זרק 2 לים, כמה אבנים היו לו? 3. אתה מסתלבט פלג? אמן היה פוגע בך עם האבן שזרק. אולי ה-IQ אצלך היה עולה טיפה. הנה, רק עכשיו נוחתים. אתה לא לידי אחי. וואו. לא, אני פה. קיבלתי צליפה אחי משום מקום, באלוהים. סתם, ככה, סתם. עכשיו אני צריך לחכות אחי 20 דקות עד שהמשחק הזה נגמר. נו די, עכשיו הוא גם בא לסיים אותי. אני יוצא, אני לא רוצה. אני רוצה לשחק, באמת, אני רוצה ליהנות גם. אין לי כוח. השרתים האלה פשוט עשו לי מחלה אחי. פוחד שרת חדש. יאללה שימו קוד חדש חבר'ה. איזה פוקס אחי שהוא צלף בי. זמן קפיצה גם וליד הקיר אחי. זה לא שהסתכלתי עליו, כן? מוריד לי 100. יאללה חבר'ה, שרת חדש 2580. הנחת איתי כספי. אני נוחת על הראש שלך, אני נוחת. לא תגיד. מה היה עונות של החוק אחי, יכלת גם להציל אותי. עד שהוא בא כאילו. תודה לך גלעד. זה פשוט היה הצליפה הכי הזויה אחי, שהייתי כבר מעבר לקיר והיה שם גם שיח, איך הוא פגע בי לא יודע אחי. יאללה אני מתחיל חבר'ה, מה הקוד היה? 2580 לא? כן. מה כמו עושה הקוד? פותח שרת אחי. יאללה אני מתחיל. בואו נשאר כמה אנשים באינסטגרם, איתי, מת, דור, נאורי, אדיר, יאיר ושניר. אתה צופה על המשחק? בדרך כלל אני כן צופה אחי, אבל כשהם עושים לי סטרים סתם בתחילת המשחק אחי ואני פשוט צריך לשבת עכשיו ולדבר כל הלייב ולא לשחק, זה מבאס, זה לא כיף. מה אתה חושב על פורטנייט? לא קומנט אחי, באמת. יש 2 לובי, כן, פתחתי 2 אחי. לובי של 60 משהו ולובי של 25. בוא נלך לי. איפה נוחת? יאללה. מכוניות. באמת, זה יום חופש שלי חבר'ה, אני רוצה לשחק, ליהנות. אני גם רוצה שאתם תהנו, אבל אני עושה את הכל בשבילכם ואתם לא עושים מה שאני מבקש. אני אומר, בלי סטרים סנייפ, כאילו אני מדבר לקיר, באמת. אף אחד לא מקשיב. מה יקצה? אתה אומר אחי. לא תקבל. אפשר לנחות באזור הזה. על הראש שלך. על הראש. גם לי. הוא עם טקטיקל.
מישהו עליך כספי? כן. הנה הוא התחיל עם הפומפות. הנה הוא. הוא הוריד לי המון. ויורים. אחד בפנים תוך החדר. אין שיל. נוק. סורי. עונש. עונש. עוד אחד פורץ. ממש קרוב. גבוה 90, מת. יש לך כדורים לאייר? 50. רוג לי זה 10, אני 20. עוד אחד. חכה. כן, הנה. בטח שהוא יבוא. רק דקה, שנייה. אומייגאד. פגוע 90 אבל אחי, טראפ. רק שנינו עם הטראפ המזדיין הזה, נו. 30 HP. כמה פספסתי אחי, מה הלוז איתי היום? עוד שנינו נכנסנו בפנים בתוך ה... זה באסה. כל המפה הזאת, אנחנו 25 שחקנים, 15 אנשים נחתו בריטייל אחי. בריטל. כן. תראה, עוד אנשים באים. מה נשמע קורה? פספסתי שתי פאמפים אחי, אם הייתי דופק את הפאמפ הייתי הורג אותו. אם הייתי פוגע כאילו. 99 ובום, גם יש גם פק. הוא פספס אותו, אומייגאד. אומייגאד. ואלה שם לא רואים אותה. לא. רק אותי רואים. יש להם GPS אחי בלייב. שירה בו. אני אומר תעשה ארנה. לא אחי, ארנה עכשיו אני לא יכול לצפות בכם למשל. אחרי דקה ארנה זה מוציא אותי. אחי זה קירות שלו, שעשה אדיט. או? טוב למון. מה? אומייגאד. אומייגאד. תבוא לו איך ידעתי שימות, יאללה אורי, היית צריך לבוא לו מהצד אחי, מכיר הפתוח, השבור. אבל כל הכבוד, נייס. דיים. מייק, סליחה, זה לא היה בכוונה, אתם באתם אליי סורי. צריך, לא אמרנו כלום אחי. בטח שנבוא אליך, כי אתה באת גם אלינו. היית שם בפנים. יכולת לא לנחות שם בריטייל אחי, יכולת ללכת למקום אחר. איזה ריקוד ישן. כן. מייק שם את הקוד שלך בחנות, אבל לא הבנתי מה זה עושה. ואם התקון יביא בהצלחי, אז אנחנו מקבלים על זה כסף. כאילו הייתי בריט, ושם את הקוד שלהם. כאילו אתה תורם להם. חבר'ה, יאללה, חנקתם, כפרה עליכם, מה אתם עומדים שם? עדן והטימט שלו, יאללה, סו. קדימה, תתניע את הרכב וסע.
שתי צופים ערבים בצ'אט, באיזה כיתה אתה? אני בכיתה י', אתה בכיתה ח', אני בכיתה ו', אבל דבר ככה. חבר'ה, בבקשה לא נדבר, אפילו דברו יפה בצ'אט. אין לך מספיק בניות אלה באו אחי מסופרניים עם פול בניות. זהו, אין בניות. אפילו קיר הוא לא יכול לשים. תודה לך ג'וק. מה אתה משקר? רק 30? קח את הכדור. קח את הכדור. אתה מלא בניות אחי, אלה למעלה. לא יודעת אימא שלו. איזה מפקיר. רדמון. איזה מפקיר. איך משאירים? אתה בחיים אל תשאיר את הטימט שלך בשטח. או שאתה מת, או שאתה מת איתו, או שאתה מנצח את זה ומרים איתו. מרים אותו. אני לא רוצה לעשות סקימית, לא לצפס. זהו, עלו יותר בניות, הלך עליו, באמת. הנה הטראפ. איזה גבר. פגע בו, לא? מה לא? ברדמון? כן. לא. פגע ב-30. מה? הוא הרג אותו! אני בהלם. אתה... אני על טוויקס? אני צופה ברדמונד ובהקה. עכשיו זהו, באמת. לא, עכשיו אני צופה ברדמונד. נחמד לי השלט נודר. אתה שחק על האקסבוקס? מי הטימט שלו? גם ראיתי. יאללה חברים, עוד 4 לייקים, אנחנו ב-300 לייקים, קדימה כולם לתת לייק. עוד 4 לייקים אנחנו מגיעים ל-300 לייקים, האם אנחנו נגיע? כן, הוא גם יפגע בו. מה עם אריאל? שלום אחי. לא נספים ברקס, לא נספים יותר מדי אחי מה שהתחלת ללייב, כפר עליך, אל תספים אחי. אנחנו על 300-400 לייקים. Thank you very much. תודה רבה. קוד בחרנו אותו למייק, נכון? מייק, אני בת ימי, אם הייתי עושה הייתי מזמין אותך. תודה רבה אחי. יאללה 15 שחקנים אחרונים, חברים, בבקשה לא להגיע לדבר, לא. איך הוא לא פגע בו? לא. אמרתי, הוא היה צריך להרים עוד טיפה. עוד טיפה למעלה, רדמון. תבוא מטעין, עכשיו. אני בשוק. מה לי, מאיר?
לא אחי. אחי, אני כרגע שמעתי איך אתה מדבר ואתה אומר שאני ילד... וואו. לא משנה. כאילו זה לא מדבר אליי. מה המצב? מה המצב? גיבור שלי, מייק. מה איתך? אתה מגה קילר. לא אחי. מייק, אתה הייתי ברכי אהוב עליי ועשיתי לייק וסאב. תודה רבה לי. זה מאוד אחי. ברוך הבא לערוץ. מייק, יש דיליי קטן בפייסקאם, זה בסאונד אחי, לא בפייסקאם. אני צריך להעביר את המיקרופון למחשב השני, גם את הדיסקורד. אני רואה שבזמן האחרון יש לי הרבה דיליי, ובגלל ה-OBS שהוא מעביר נתונים במחשב הזה למחשב השני, אני צריך להעביר את המיקרופון לשם, את ה-OBS ואת הדיסקורד, להוריד את הכל שם. אני יכול לעשות את זה עכשיו, אבל... מייק, השרתים קרסו? לא. אני לא יוטיובר, אני סטרימר. כן. או, בייב, תן לו בפאמפ. I knew it, baby. יאללה, 2 אחרונים, רדמונד, תחפש אותם אחי, בוא נסיים את זה. כן, אבל אני קראתי את זה נכון, מגה קילר, למרות שרשמת את זה הפוך, אבל אני סידרתי את זה, הכל בסדר אחי, העיקר שהבנתי. תבדוק אפילו, מה צריך לבדוק? הנה, טומי מילו. שלום, מה שלומך? שמח. שלום שלום ג'ורג'. תודה ליאור. שהשרתים יחזו? בוא נראה. כאילו אני לא יכול, אתה מתכוון שאני לא יכול להתחיל עוד שרת? אתה מוזמן אריאל. מה? זה לא הרג אותו? איך הוא לא מת מהטראפ? הכל מייק? בסדר. מה איתך אחי? חזרתי מייק, שלום שלום. אחי, אני בכיף מזמין אותך למימונה, אבל אני עובד, המשפחה שלי עושה. איזה באס הזה? עוד פעם מקבל נוק, ועוד פעם צריך להכיר אותו. אבל יש לו 2 ביגים, 2 מדקטים, הוא חוזר לחיים עם פול HP, עם פול שילד. שחקן אחרון, אני לא יודע איפה הוא מתחבא, נראה לי הוא למעלה. יאללה קדימה מונט. זה הקודים בצ'אט אחי, הקודים בצ'אט, אני לא מפרסם קודים בדיסקורד. מה איתך אמרם? שלום אחי. לכו על זה, יאללה תסיימו את זה, קדימה קדימה קדימה, זו מתחילים עוד 37 שניות, let's go. רדמון עם 5 קילים והטימט שלו כנראה שהוא קיל אחד, כן קיל אחד. גם מויטי ופסייקו, רדמון. השחקן הפסייקו, כרגע בטילטד. איפה השחקן האחרון? מישהו עושה ספקטט על השחקן האחרון שיגיד לנו איפה הוא? תודה לך ג'ורג'. אם אני מכוון מקלט ועכבר רצון אני גם אהיה איתכם? לא. הנה השחקן האחרון. כרגע הם נכנסים לפייט, הוא בונה לגובה, חוסם אותו, שם לו פירמידה ופגע בו בטראפ הזה, זהו, הולך למות. ג'י וולפריד הרדמון מנצח את זה עם 6 קילים, הולך את השחקן האחרון, ליאור יפרחי. לא היה לך סיכוי אחי, אתה נגד שחקן טוב ושני שחקנים, 2 נגד 1, GG motherfucker. מייק, כמה מעלות הג'יפוי שלך? יש לי 2 אחי. יש לי 2 אחי. מה לך אמיר? האלמנה השחורה, אדם בחנות? כן. זאתי אתה מתכוון, לא? שנייה נחליף סקיל חבר'ה ונתחיל שרת חדש? Get ready. Get ready, we'll start a new
server in 20 seconds. Be ready. Fight your friends. Yeah, let's go. קוד חדש בדרך אליכם. אתם מוכנים? בבקשה מה תעשה זה סקוואד. הסקין הזה, מייק? לג'י-פורס. הקוד זה 5213, 5213, 5213, דו פיל. סקוואד אני לא עושה חבר'ה, זה מלא חניקות. הקוד הוא 5213, דו פיל, אתם יכולים ללחוץ איפה שאתם רוצים, אבל בבקשה בלי סטרים סנייפ, כפרה עליכם רוצה לשחק. זה סקימים? לא, זה משחק רגיל. אין סקימים היום, רק שבוע הבא. אני מחכה קדימה זריז, אבל אני, ההוגיה, כפר עליך זריז אחי, אני רוצה לחנוק. אני לא עושה סקרימים עכשיו חבר'ה, אין סקרימים עכשיו. אתה שומר שבת? איך אני שומר שם בשבת ואני במחשב אחי? יאללה חבר'ה, אני מתחיל. אז הסקין הזה, זה הסקין של הג'י-פורס. אתה לקחת את מסך. לא, אני אוהב יותר את ה-1080 אריאל. איפה נוחים? לא יודע, פרדייס? זה לא בוא. כל באר שבע יהיה אחלה של מימונה. מה יהיה כל המימונה? סבתא שלי מכינה לך מה שבא לך. תודה דיסטיין. תודה לסבתוש. לי קוראים במשחק אז W.E. מתן. מה נקרא טיפ, קדימה כולנו לשלוח הודעות, אתם יכולים לעשות את זה כל רבע שעה פעם אחת, לשלוח הודעות. זה עם חוקים? לא אחי, רק לא לעשות סטרים סנייפ, זהו. ותעשה מה שאתה רוצה, תשחק איך שאתה רוצה ואיך שבא לך, אבל בלי סטרים סנייפ. מייק, אני לא מגיע, אני הולך לפה על הבריכה. הבריכה אתה נמוך? My God. הנה, זה אנונימוס. אני פה לידך. הוא שם אנונימוס, אתה מבין? ומה עושה סטרים סנייפ? לך תדע מי זה. הוא מתחשב בעצמו שהוא חכם. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. אני אקרא את התרומה, חיבור תשמור עליי. I smell money. $2 מנספרסו, בואו נגיע ל-400 לייקים. עוד תרומה מהיום מנספרסו, חברים. יש לך פה פעם כחול, אחי, בוא תיקח. רוצים? אספרסו ים משוגע, תודה רבה אחי. תראה, וואו. איזה גועל נפש.
אחי! איזה גול נפש! תראה! קח את הכרטיס, זה היה אמיתי עכשיו? לא, שום רגע, אחי. What the fuck, אחי? אחי, מה זה? מה הולך פה? אתה ראית שהוא כאילו פשוט בא ועשה לי טארגט. כן, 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 הוא רוצה לסיים אותך, הנה עוד אנשים, יאללה, אחד יחיה אותך עכשיו. מצידי גם אל תחיה, רק תהרוג אותך. איזה גול נפש, באמת. אפילו לא באים אליך נראה לי. הם באים עוד אחד מלפל מעלה, אתה רואה? הנה זה בטח סאטלה הזה. כמה זמן עוד יש לך להציף? 30 שניות. אומייגאד, אחי. הנה הולכים עליהם. טובים אתם, תעזרו לי. כן. help me. אני אומר תעשה סיבוב מצד שמאל, מייק. תרים אותי. נלך, יאללה. אין לי שילדים אחי, כל הפייטים האלה אין לי שילד. עכשיו אם לא תעשה רעש ולא יהיה סטרים סנייפ, לא יבואו אליך. God. God. איזה Please. מלחיץ זה? God, please, don't shoot me. Welcome Yes. back, my friend. איך להרים את הפאמפ הזה מצד פה? או, קיבלתי לייזר מלמעלה. כן, חכה מייק. חייב להרים פאמפ. יש אחד למטה, אחד למעלה. איזה מסריחים אתם, באמת. כאילו, מה? מה, יש לי RPG חמוד. כן, בבקשה. הוא למעלה פגוע 50 שילד. יש להם שילדים, אחי, אין לי כלום, אני חייב הילים. עזוב, אל תכנס לפייט, אחי. אל תכנס לפייט. לא נכנס, לא נכנס. חפש איפה יש הילים, אחי. חייבים. אין פה כלום, לא יודע. הם לא יעזבו אותנו עכשיו. פגוע 26. נייס. כמה שילדים יש להם? אנחנו לא בזון, חייבים למצוא שילד. בוא איתי, בוא. אם הנשק הזה היה מוריד יותר. אחד פה. הוא טקטיקה לכחול למעלה. אני צריכה כדורים, יאללה 5. כדור של למה? בוא אליי. לא, הנה, לקחתי. בוא נראה אם יש פה משהו אחי לקחת. יש פה בנדג'ים. הם פורצים? אחד פה במלון קרוב. אוקיי. באנו להתקרב. מה הולך קרמבו? בוקר טוב אחי. הסקין הזה עולה כסף, הסקין הזה אם אתה קונה את הכרטיס מסך של NVIDIA אחי, אתה מקבל את הסקין הזה ועוד סקין, 2 סקינים. אחד נוק מייק. טוב אתה. אנשים במלנו עם ריפט כנראה. מתים? אומיי פאקינג גאד. טוב, זון. בוא. כן, אמרתי לך, זה סאט לחרבות הזה. רק סנים סנייפס אחי, יש אנשים למעלה. מחכים לנו בקצה נראה, לא, הם לא בקצה. יש פה סלאפ, לא יודע, אני לוקח את זה. שתה. מקווה שיש עליך בנדג'. יש לי 2. אומיי. שחררו. אין אחי, איזה שחררו. יש לנו ריפטים? הוא לקח את כל הריפטים ופשוט לקחו לנו את הריפטים אחי כדי שיהיו למעלה. איזה מה... אנחנו חייבים לפרוץ אותו אחי. אין פה ריפטים. יאללה, תפיל. פה למטה. נפל.
נראה לי שהוא לא פה, אתה יודע? כן, כן, הוא ברח מפה. לא. בוא לזון, אחי. יש לך טילים? אני אסתכל תכף, רגע. הוא פה בגשר. כנס לזון, אחי, כנס. חייב בנדג'. נביא לך כך, 2. לא שיש לי. טילים יש? יש לך פה מדורה, בוא. לא, אין לי טילים. יש פה כדור ומדורה, אחי. בוא נדליק את המדורה. אני אתקדם עם הכדור, סבבה? פעם. אתה צריך גם להתקדם אחי הזון. בוא קח את הגייזרים, בוא, יש פה מכונה אפיק. יש פה סלרפ ו-90 וסנייפר, תביא לי קח את הסלרפ. סלרפ, תביא לי. הורדתי לך. יש פה גם בנדג'ים למטה, אני אקח אותם. יש פה תיבה למטה. או מיניז, נייס. אם יש לך מקום נרים את המטה. תביא לי מהר. מיניז. הנה, פה למטה אחי. לא תספיק, עזוב. לא יודע מה. לא תספיק, קח את לא, הבנדג'ים. למה? טוב, לא. קח שים אחד. אבל כמה בשביל יש לך? 10 זה גם טוב. בשביל 10, מייק, זה גם טוב. טוב, יאללה. אתה יודע מה? תביא לי... אתה מחזיק בנדג'ים כי אתה הולך... זה. כן. אז הלך לזה, הולך. יש פה גייזר, אני אקח. יש פה ביג שילד. מייק עשו עליי טים 4 אנשים. עשו עליי טים של 10 אנשים, אחי. כמה בניות יש לך? אתה חייב לכתוב, אחי. יש לי 200 כולל. יש לי 200, 150. קדם מייק. קדם כדור, טיק טק אני מגיע. יש פה סקטבורד. יש פה עוד בנדג'ים, תיקח אותם. תחצוב אחי. קרבות בנייה שם. איפה תלך? נלך פה לאיירדרופ. נלך לאיירדרופ. אומייגד עלי. לא, זה אתה עם הכדור. לא, יש פה מישהו פה לידי, עם כדור. הנה הוא 2. מלא. איך קישתה? אומייגד. מייק הוא פוגע עוד 30? אומייגד, גם יש מלמעלה. כן. מה? מה? נרים אותך? יש לך ברירה?
תראה איזה חונקים, תראה. אחי, אני בורח מפה, עזוב אותי. ברח. אמן ריפט. ברח. נו באמת, אחי, נו באמת, הלו! אחי, איך הם עוברים את כל הבניות האלה? אני לא מבין את המשחק הזה. די, כאילו, מספיק עם החרא הזה. אי אפשר להילחם אחד נגד אחד במשחק הזה, אחי. בכל פינה יורים עלינו. איך מתת אתה? איך? דפקו לי סנייפ. תראה את הכדור שלי איפה, אני שם מחפש אותו. דפקו לך סנייפ. איך? מאיזה פיק עשית? איזה פיק? לא עשיתי פיק. באו לי בק, רדמון ופלג. אי אפשר ככה, אחי. כל הם יורים עליך בעוד שחקנים טובים. לא פראיירים. וואה. אני פשוט בונה והם עוברים לי את הבניות. ראית מה קרה מקודם? איך? איפה שלא שמתי קיל, אחי, פשוט הם נכנסו. איך יש לי את הסקין הזה? זה רק מישהו קונה את הכרטיס מסך, אחי. לאנבידיה. תחשבו שזה היה סקואדים, מה היה קורה פה? אם זה סקואד של 4 אנשים. לא צריך, יובל. ג'נג'י אוברנייט, מה יש? למה אתה אומר לו שתוק? ישראל אחלה גבר. אתה מוזמן למאמונה שלי, אח. אבא שרון. איזה קץ מסך, אחי? הג'י-פורס, אחי, אנבידיה. פאק. תעשה את המוד החדש? על הפנים. לא מדבר. לא, כשהוא מדבר לא שומע אותו. הוא לא מדבר. לא עכשיו, בכללי. אז מה אתה רוצה? אנחנו מדברים על המשחק. מה אתה רוצה שאני אעשה? לא יודע. אז מה אתה אומר לי? יש לי גישה להעלות את הוויס קול ב... מה? רציתי לידע אותך אם יש בהם... בסדר אחי, מה אני אעשה? אני לא יכול, אנחנו מדברים על המשחק. הוא מדבר נמוך, שיעלם אצלו. אין לי פה להעלות את הווליום במשחק. היום זה טורניר סולו? כן, למה לא? נעשה את הטורניר. לך לנו, אחרון יחזור, עוד לייק. כן, אני אנסה, שחר, לך תדע אחי. זה עניין של מזל. יש לי כרטיס מסך של אנבידיה. אחי, יש לי 2 כרטיסי מסך של אנבידיה, אחי. זה לא קשור. רק אם אתה קונה עכשיו, בתקופה הזאת, כרטיס מסך, אתה תקבל. יש לי 2080 Ti ולא קיבלתי עליהם, אני פשוט השגתי קוד ממישהו. אתה מבין? יש לך 300 נקודות? אני דיוויז'ן 7 אחי. אבל כרגע אין לי 300 נקודות, אני פחות מ-300, ירדתי כאילו, עליתי ל-310 ואז ירדתי. אבל זה לא משנה, אני דיוויז'ן 7. הרדמון הזה פסיכופת אחי. לא. לא יודע. לא פסיכופת, הוא שחקן טוב.
יאללה, תביא אותי פה כסף. אני יכול להיכנס, אבל לא תום סגן? מה, היא מתפלגת איתה לשופינג? כל היום אנחנו עושים שופינג. הלו, את, גברת, מה נשמע? תקבלי. יאללה, מחכים עליו מעכשיו. בוא נראה, אני הולך להתקמפל כל המשחק, לא להילחם עם אנשים, אני אשיג נקודות מפלייסמנט, למרות ששם הולך להיות שחקנים מטורפים. זה סולו, נכון? בסדר, יותר שקט, יותר רוגע. אין פה את מי להאשים, אין לי להאשים את פלג. איפה אתה אומר את הקודים בצ'אט? יש לכם המלצות למקום נחיתה לטורניר? זה משתנה, אחי. זה משתנה, אחי. הכל משחק, מדי פעם, אנשים נוחתים. אתה לא יכול לקחת מקום משלך ותנחת בו כל משחק. זה משתנה, אחי. אתה צריך לשנות כל משחק. אבל אני אוהב את המקום הזה. אני נכנס פה באזור הזה. אבל זה סולו פלג גיימס. פלג שיט. אתה לא אח, אתה זבל. אבל אני רוצה ללכת למקום שיש בו כדור. אני חייב בטורניר היום להשתמש עם כדורים, לשרוד עד הסוף עם כדור. הנה, ג'וויש קיד, יאללה. הולך. מייק, יש טורניר? כן, היום בערב יש טורניר, אחי, על כסף. מני, דינגי. נלחם נגד כולם, אחי. מה עליו? המצב שלו לא טוב. אבל התעסקת בלראות עליהם, יכלת לקחת את הלוט של ההוא, אחי. תהיה לך בניות. אבל בסדר, עדיין יש לך 700. טוב, סבבה. לא יודע, פעם הלכת אותו בשרתים, זה קורה, אחי. הוא לא גד. הוא לא אלוהים שאי אפשר להרוג אותו. אבל הוא שחקן טוב. אין מה להגיד. אני שולח לך בדיסקורד מקום מפחיד עם כדורים ומלא לוט, זה בסדר? תשלח, אחי, למה לא? אני רוצה להביא כסף הביתה היום. אם הוא מצליח להפיל את ההוא, הוא מקבל נוק. יש לו גליידר, חבל. אין לך בניות, רדמון, מצב לא טוב. זהו, הוא באייגראונד עליהם עכשיו. זה סולר? כן. קח את הבריקס, מצד ימין שלך. איזה 200 איי-קיו. וואו. באמת. GG. נייס, רדמון. בכיף נאוריי, מקווה שנהנית, אחי. מקווה שעזר לך. מייק, ממליץ לך מקום מתחת להר הווייקינגים, בבית השבור, יש שם גם כדור אחד, פול בניות. שלח לי תמונה בדיסקורד. שחקן טוב רדמון הזה, כן? יאללה, GG. שרת הבאה, תהיו מוכנים. רדמון יחונק. אתה מכנס שהוא יותר טוב ממך, נכון? פול ספאס? היום זה החצי גמר, אחי, זה לא על כסף. בסדר, אנחנו נגיע כאילו לשלב הבא, לפיינלס.
If you know what I mean. אתם יודעים שאני אימנתי את רדמונד, כן? הוא היה אצלי. באימונים. יאללה, שרת הבא. אתם רואים? הוא גם רשם אמת. זה השופ למי שרוצה, והקוד הבא זה הולך להיות 7946, 7946, חברים יקרים, כולם להיכנס לשרת, כולם לתת לייק. אני מתחיל את הלייב, את השרת הזה, אם אנחנו נגיע ל-380 לייקים. מה אתם אומרים על זה? 380 לייקים, יש? חסר לנו 26 לייקים. קדימה חברים, מי שעדיין לא נתן לייק, לתת בלייק. בואו נגיע ל-380 לייקים. קדימה, קדימה, קדימה. כולם לתת לייק. $360, עוד 20, קדימה. יופי, 66. אני אזרום איתכם עד 370, עוד 4 לייקים. הקוד זה 7946. עוד 3 לייקים חברים, עוד 3 לייקים. עוד 3 לייקים, יעשה לייק. מייק, עד מתי בערך הלייב אחי? אולי עד 2 אחי. עוד לייק אחד. לייק אחד ואנחנו מתחילים. וואה. לייק אחד ואנחנו מתחילים. let's go. אומייגאד. עברנו את הלייק אחד. קפצנו ל-376. תודה רבה. thank you guys. 384. איזה גברים. בואו נגיע ל-400. 387. מישהו עושה דיסלייק והוריד. בואו נגיע ל-400. יהיה לייב בערב? כן אחי, בטורניר. לא נראה לי שיהיה הרבה צופים, כי מן הסתם הרבה אנשים יהיו בלייב, אבל עדיין אני אשדר את זה. כן, ונט די. אנחנו לא באנו לכם פלג, אנחנו היינו שם, אנשים באו מהבק שלנו, אתם הייתם מולנו, ועוד אנשים יכולים לנו מצד אחי, היה שם כולם נגד כולם, אבל כולם היו עליי איכשהו. יאללה, איפה נוחתים? חבר'ה, תשתדלו כפרה עליכם. אל תעשו לסטרים סנייפ. אל תעשו לסטרים סנייפ, אני אבוא אליכם בלילה. לא ניסיתי אפילו לכם, לא, ניסיתי לחיות אותו, ואז הלכתי לדרופ, פתחתי את הדרופ, אמרתי אולי אני אמצא ריפט, אני אלך עם הריפט. מייק, איך עושים שיעורים למטה את הסאב האחרון שנשם לערוץ? זה קשה להסביר את זה בלייב אחי. זה צריך לפתוח תיקייה, לשים שם את הסטרימלאפס אחי, ואז צריך להעתיק משם ולפתוח טקסט ב-OBS ולהוסיף את זה שם, ואז אתה יכול לשנות את הפונט. זה קצת מסובך כפרה לך. אי אפשר להסביר את זה בלייב עכשיו אחי. אני הרגתי את כזה, אוקיי, קראתי את זה, הצופים יכולים להשתתף בטורניר? לא, זה טורניר אחי, אי אפשר להשתתף פה. זה נגד אנשים מאירופה אחי, מכל אירופה. אני בהלם, נראה לי גם לזה אני לא מגיע. גם לשם אני לא מגיע נראה לי. אתה רוצה תחנת דלק? לא, אני בעצם כן מגיע. אם באים איתנו לפה זה כבר סטרים סנייפ. כן, הלכנו למקום הכי רחוק שלי. 1400 מטר מהמטוס. תחשבו שאני ברחתי ממכם 1400 מטר. אשכרה נחתו פה מייק. וואו. עכשיו? כן, כן, כן. ברגע זה בדיוק. תראה. אומיי. הוא בדי.
והוא לבד. מרד להפיק אני לא. את וויסה. סוויסה, למה? למה היה חונק? למה? זה מגעיל. זה לא שהוא נחת איתנו גם באותו זמן, הוא נחת כאילו הרבה כן, לי הרבה אחרי. הוא חיכה באוויר. איפה אנחנו ננחת? ואז זה יבוא. מה, אני שומע פה? זה למעלה נראה לי. חייב איזה פעם. יש מלא אחי פעם. בוא קח בנג'ין. רוצה להתקבל לקלן שלנו יורן, אתה תהיה שם סטרימר? לא אחי, תודה. אני לא בעניינים האלה עכשיו. הייתי בקלן ועשיתי רעות שנכנסתי. פעם קיבלו פרסום, בסוף הקלן התפרק. יש לך מיניז משהו? תביא לי מיני אחד בבוקר. תשתה אותו את הסטאפ, או שיש לך עוד אחד. יש לי. תביא לי את המיני. רגע. אתה צריך עוד מיני, לא? לא, זה יהיה פול. גם כן, לא נורא. אתה יודע מה? כן, תביא לי אחד. יותר ביטחון. יש פה מפה. אתה צריך את הפעם פה שסתם זרקת. לא, קח אותה. יש שם מפה, אולי אני אקח אותה. איפה? בוא נראה איפה היא. בוא נתחיל להתקדם לכיוון הזון. ממש רחוקה. פה בערך. בזון? לא, עזוב. מייק, אחר כך אתה יכול לענות לי בדיסקורד, הוא רואים לי? כן אחי, בטח. אין בעיה רוסטרון, נסתכל על זה אחי ואני אענה. איך לי UMP? יורים עליי, לא יודע מאיפה. ירו עליי אחי. רואה בן אדם שמה. כאילו, כיוון פה. הנה זהו. מה יראה לי? זה לא סטריפ סטאר, נכון? קח. איפה ירו לך בערך? יש לך כדורים לסנייפר? מה זה הפרסומת הזאת? זה תרומה אחי. היידה מייק, עושה לי. מה? איפה? בנורס. פעם. נוחתים עליו גם. הוא זז שמאל ימין. אפשר לפגוע בו. רק בפוקס. זון אחי. אנשים גם באים מפרדייס. וואו.
רד למטה, כן יופי. אנשים נחתו פה למטה. רגע, אני רוצה לעשות לנו סטרים קצת. אומייגאד. אחי, יורים עלינו בכל מקום. אומייגאד, די חבר'ה. יש פה אחד באדי? שתיים. כן, הנה. אומייגאד, יש פה אוטוס. פה, בוא שרים אחד. אומייגאד, כמה אנשים. לא, הוא מרגיש עליי, לא. תסגור עליי. אתה מת? לא. כן. לא. הוא שותה צ'אג אחי בשביל. איזה עקום אני, אלוהים ישמור. היה? הוא שותה צ'אג, מה? שניהם פול אחי. הוא אפילו לא הוא ראה שותה צ'אג אחי, אם היית יורה עליו כדור אחד היה בן אדם הזה היה מת. כמה, תראה, הנה עוד אנשים. אחי, לא יודע על מי לראות, מרוב שהיה שם אנשים. אני יודע. דפקתי למישהו בכלל פעם להגיע 71 לזה. אחי, לא היה לו שיט בכלל, והשני זה שבונה עכשיו, אלס... לא יודע מה זה השם הזה. איזה לא הוא היה אחי, דפקתי לו פעם של 138. מייק, איך קוראים לך בדיסקורד? הולי מייק אחי. בוקר טוב חן, מה איתך אחי? בוקר. מישהו יודע איך קוראים למייק בדיסקורד? לי קוראים אייל גיימינג הדיסקורד. אמרתי לך אחי, הולי מייק, כמו השם של הערוץ. אופס. מישהו נחת עליי, ירה עליי עם פעם פספס, דפקתי לו פעם 71, נעלם הבן אדם, לא יודע איפה הוא הלך. פשוט נעלם. ואז התחלתי לקבל יריות אחי משמאל ומימין. היה לי בן אדם, פספסתי עליו את 10 כדורים. פשוט 10 כדורים. כמה לאנצ'פדים יש לו אחי? זה לאנצ'פד השלישי שהוא משתמש נראה לי, בקמפ פייר. הם לא פוגעים בו. סוף סוף מישהו פגע בו. פשוט שם להם לאנצ'פד. לך לזון, מה אתה? יו, זה זון, מה הולך מייק, שרים סייקו. מתי אתה מסיים את הלייב? נלך לנוח ואז נתחיל עוד לייב היום לקראת הערב ככה בטורניר. באמת יובל? איזה באסה אחי, אני לא קיבלתי את הקיל הזה. ואני ראיתי עוד מישהו לנוק, אני לא יודע איך. יש פה מישהו פה באוויר? מה? What the fuck? תראו, הוא עדיין נשאר באוויר. What the fuck? מה? הוא... הולי מייק? הוא הרג את הולי מייק אחי, תחזור עליי תראה. מה? אחי, הוא עשה לוק להולי מייק אותי. הנה, כן, what the fuck?
מה חשוב בדיסקוד, לא סטרו? התמונה ששלחת לי היא חשובה כאילו? לא הבנתי. מה השם שלך בדיסקוד? אומי גאד. מה קרה? 200 IQ שלו. וואו. של מי? לא שמתי לב, מה קרה פה? דארק מאסק. הם שתיים רבו בתוך קובייה, הוא זרק להם את הפלוצים הזה. נו? לקח להם קיר, אחד שם בפירמידה, בום, הדשוט 180 וחרר את השני. איזי 2 קילים. גם סנייפרים, גם קלוספו? עוזי אחי. קח את המיניס, קח את המיניס, מה אתה עושה? טוב. צריך להעיף את הבואו הזאת מהמשחק. נו? הוא מקשיב. הוא יקשיב לך. בטח אחי, מה? עוד 11 אנשים, הוא חייב הילים כאילו. מייק, אני חי? יופי. מייק, כמה מקומות ראשונים יש לך בפורטנייט? כמה ניצחונות כאילו? 700, 800. אולי תיכנסו לפייט? אבא שלי מתפוצץ. איי. גם האוזניות לוחצות לי על המשקפיים החדשות וזה מחליט לי את הראש. לא, אני אלך לנוח יובל. אלך לנוח, מעדיף אחי. להגדיל את האוזניות? לא, אצלי זה לא... מפה זה בסדר, מפה זה אחי, מפה, אבל אני לא יכול להרחיב אותם ככה, להשאיר אותם לך. זה לא אוזניות אחי, זה המשקפיים חדשות. מתרחבו. כן, טורניר סולו.
לא, זה לא סקינס אחי, זה שרת רגיל, אבל... איכשהו הגיעו לסקרימים בסוף. אין לו פאמפ, אין לך פאמפ, הלו, לג'נד, תן לך פאמפ. הוא מת. אני בשוק, איזה משחק שבור. איך לא פוגעים בו, מן? יש לי הולדת היום, אתה יכול להגיד לי מזל טוב, שיהיה לך מזל טוב, בר, עד 120 אחי יקר, שבת שלום. לא, היה לו סיכוי, אבל נתקע בין הגדלת לקיר, הוא לא יכול לצאת. רק המחורבן הזה. כמה פאמפים, באם, באם, בום, באם, בום. שם אותו, הולך למות נראה לי. שם את עצמו, יא אללה. מה, אתם חוסמים אחד את השני, חבר'ה? אתה דיין, קינג וחמתים אשתו. הוא לא היה שורד, לא משנה מה, תהיה זה הרגע בו. כן. מה באמת? תראו את הדיוק הזה. פיינפול, יש היום טורניר של סולו אחי. צריך 300 נקודות אבל. בא לך קצת להתאמן טורניר? אחרי המשחק הזה? ואז נלך לנוח, ואז נחזור יותר מאוחר בערב בטורניר? איזה אדיט. מה החיים שלי? דרוז פייטר עם 4 קילים GG וולפרידה. לא יכול. אקוף מן, לא יכול. מרגיש שאני מדבר עם אובמה או עם טראמפ. כן, היום בערב יש טורניר של סולו אחי. צריך 300 נקודות אבל, דיוויז'ן 7. אבל רציתי עכשיו קצת להתאמן. בלילה זה סולו, אי אפשר. הטורניר זה סולו היום, זה לא דוז. אתה מבין? זה לא עזור לי. חבר'ה, עוד לייק אחד, אנחנו 400 לייקים, עוד לייק אחד. אני הגעתי על מצב לוח אחד, למה אחי? מה קרה? לא, זה לא 8-9 אחי, זה לקראת 7 נראה לי, או 8 יתחיל. 8 עד 11. תביא את פלג? לא, מה פתאום? לא רוצה את פלג. טוב. אני חושב שזהו, נלך. נוח. מייק, אני הייתי קינג 5892, נשבע. כן, זהו, אני הולך. לא, זהו חבר'ה, אם אתם רוצים אני אפתח לכם שרת, אבל זהו, אני הולך. הולך לנוח. אני אחזור יותר מאוחר בלייב של הטורניר.
תרני של סולו. נלך לישון איזה שעה ככה, לנוח. לא עכשיו כאילו. מעריץ שלך אוהב אותך מאוד, מאוהב בתחת שלך, אוהב את הזין שלך הגדול שלך בתוכי. תצא לי מלך, כפר עליך, תצא, אפק, תצא אחי, תצא. איזה אנשים. מייק, מי בדום היה תציעו השם שלי זה תהיה לאקסבוץ. כן, נעשה את זה בערב, גל. יאללה במייק, ביי קרמבו. יאללה חברים, שיהיה לכם המשך יום טוב ושבת שלום. אני אחזור יותר מאוחר בטורניר. כן, הגדרות, כן פייר. אלה הגדרות שלי. יאללה חברים, ביי לכולם. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. שבת שלום עדן, יש לנו תרומה מנספרסו תורם היום, תרם 2-4 ותרם עוד 2 ועוד 3, זה 5, $9 מנספרסו חברים, נגמר הכסף. הלך הכסף, משכורת הבאה, נתראה הולי מייק. תודה רבה, נספרסו, אוהב אותך אחי, מעריך את זה מאוד. תהיה לך שבת שלום אחי, שבת שלום לכולם, יאללה חברים, להתראות ולייב יותר מאוחר, ביי ביי. ביי כספי. ביי.